שבוע טוב יובל, שבוע טוב לכולם, ברוכים הבאים בעצם למפגש האחרון שלנו. מה שלומך יובל? בסדר גמור, שבוע טוב לכולם, אנחנו רואים שעוד אנשים מתחברים וגם היום מתחברים אלינו דרך קווי התקשורת קצת יותר מאשר בפעם הקודמת. אנחנו לא חשבנו לפתוח כך, אבל ממש לפני כמה דקות קיבלנו כולנו את הבשורה שאחד מגדולי היהודים בתקופה הזאת, הרב יונתן סאקס, רבה הראשי של אנגליה במשך 21 שנים, ומי שהיה כל מיוחד מאוד, לא יודע כמה זכו לשמוע את ההרצאות שלו וכולי, אבל מהאנשים שראו ביהדות ובדתות בכלל, אבל ביהדות בעיקר, כלי גם לתקן אדם שבור וגם לתקן עולם מקולקל, ממי שעמוס עוז אמר עליו, אני אצטט, שהוא אחד מגדולי, סליחה שנייה, אני כתבתי לי את זה, שהוא אחד מגדולי המנהיגים שהציעו לנו, רגע, אני רוצה לדייק איזה עמוס עוז, אמר, סאקס הוא אחד היהודים הבולטים ביותר בדור שלנו, לא רק בגלל ספריו הנפלאים, לא רק בגלל עבודתו הקשה כמנהיגם של רבים באנגליה ובהם גם לא יהודים, אלא בראש ובראשונה, כי הוא אחד האנשים היחידים שהציעו לנו תמיד נחמה אמיתית. והוא אכן, לא קשור לענייננו, אבל נראה לי, אני מרגיש חובה להגיד, שבאמת היהדות של סאקס הייתה יהדות של תקווה אנושית, כך הוא בעצמו אמר אותה, יהדות שלא טוענת למונופול על הדת, ולכן מחייבת דיאלוג עם דתות מאמינים אחרים, כמו שאמרתי, היהדות שיודעת לרפא, יהי זכרו ברוך. אני רוצה להתחיל את המפגש היום. המפגש שלנו היום, כמו שאמרנו, אנחנו רוצים להקדיש אותו באמת לפתרונות. דיברנו על הצד החרדי, הכל במשיכת מכל הדינה. דיברנו על הצד החילוני, אנחנו רוצים היום לדבר על מה עושים. ולטובת זאת אני מבקש להקריא ברשותכם שני קטעים קצרים ואז להעביר את זה לחיים. הקטע הראשון הוא כמובן של, כמובן, לא יודע למה, כמובן, יהודה עמיחי שאמר בצורה הכי יפה שאפשר, תיאר את העם היהודי. היהודים הם לא עם היסטורי, אמר יהודה עמיחי, ואפילו לא עם ארכיאולוגי. היהודים הם עם גיאולוגי עם שברים והתמוטטויות ושכבות וגש לוהט. את תולדתיהם צריכים למדוד בסולם מדידה אחרת. וזה נכון. והנקודה השנייה, או הציטוט השני, הוא מתוך הנאום שנתן אלבר קאמי כשהוא קיבל את פרס נובל לשלום, פרס שהוא קיבל 3 שנים לפני שהוא נהרג בתאונת דרכים, והוא בן 47 בלבד, והוא אמר, בנאום המפורסם הזה, הוא אומר את המילים הבאות, ואנחנו יכולים לקחת אותם, הוא מדבר על העולם, אני לוקח אותם תמיד כשאני קורא גם לעם שלנו, או רק לעם שלנו. כל דור מרגיש כי מוטלת עליו החובה לתקן עולם. הדור שלי ידע שהוא לא יוכל לתקן אותה, אבל משימתו אולי גדולה עוד יותר, למנוע מן העולם להשמיד את עצמו. הדור הזה יורש להיסטוריה בעייתית שבה מעורבים מהפכות כושלות, טכנולוגיה שהשתגעה, אלים מתים ואידיאולוגיות שחוקות, שבה כוחות בינוניים נעלים על הכל, אך אינם יודעים עוד כיצד לשכנע, והתבונה השפילה את עצמה והפכה לשפחת השנאה והדיכוי. הדור הזה יאלץ לכונן עצמו מעט מן המהווה את הכבוד, את כבוד החיים ואת כבוד המוות. יודע הדור הזה כי במרוץ מטורף נגד השעון, עליו להשכין בין האומות שלום שאיננו שיעבוד, לגשר מחדש בין העבודה לתרבות, ולבנות מחדש, יחד עם כל בני האדם, אמונה משותפת. אין ודאות כמובן כי הדור הזה יוכל להגשים את המשימה האדירה, אך עצם זה שהוא מתייצב מול האתגר הכפול הזה, אומר הרבה. אז אנחנו גם לא חושבים שאנחנו יודעים לתקן עולם, ויודעים לתקן את השסע הזה בין החרדים לחילונים, אבל היום אנחנו בכל זאת ננסה, ולו כדי להיכנס למשימה האמיתית הגדולה, למנוע מאיתנו להשמיד את עצמנו. אז אני מעביר את הדיבור כעת לחיים, ושיהיה לנו ערב טוב. תודה רבה, יובל. אז הנה סדר השיח שאנחנו מתכננים לערב. בעצם, כפי שפתח יובל ואמר, וכפי שהבטחנו בכל שני המפגשים הקודמים, כרגע אנחנו הגענו למאני טיים, כלומר, דיברנו ודיברנו, ועכשיו עולה השאלה המרכזית, בהינתן שתי הנחות מוצא.
הנחת מוצא ראשונה, שיש כאן שתי קבוצות יהודיות משמעותיות ומרכזיות, שכל אחת מהן מחזיקה בתפיסת טוב שונה בתכלית. זה כבר סיכמנו. אנחנו מסכימים שאנחנו לא מסכימים. זאת נקודת המוצא הראשונה. נקודת המוצא השנייה זה שאף אחד לא הולך לשום מקום. כולנו כאן כדי להישאר, כולנו כאן כדי להחזיק במקום הזה ובארץ הזאת, שהיא בסופו של דבר מקום משותף של כולנו. אז בינתן שתי הנחות המוצא הללו, אז מה עושים? מה עושים? איך אנחנו יכולים? והדבר הזה הוא לא שאלה תיאורטית, הוא לא שאלה היפותטית, הוא שאלה שאני חושב מטרידה כל אדם שעיניו בראשו, וכמובן שהשאלה הזאת הלכה והתחדדה בחצי שנה האחרונה, כמו שהרבה מאוד דברים התחדדו לנו בחצי שנה האחרונה עם כל מה שקרה. ואנחנו בעצם פתחנו את השאלה הזו לכמה וכמה אנשים שאנחנו חושבים שיש להם, ולאורך השנים שמענו מהם תשובות או כיוונים או רעיונות סביב בדיוק השאלה הזו. אז אנחנו רוצים לפתוח את זה לרשימה של כמה דוברים. הדובר הראשון הוא פרופסור מני מאוטנר, פרופסור למשפטים באוניברסיטת תל אביב, מי שכותב לא מעט ספרות על האווך הזה, שבין משפט לתרבות, לחברה, לסוציולוגיה, מדבר לא מעט על החברה הישראלית, כותב ומתבטא, ואנחנו נשמח לשמוע אותו. לאחר מכן, הרב צבי יהודה לאו, שהוא רב קהילה בפתח תקווה, גילוי נאות, הוא גם הרב שלי וגם החברותה שלי, אבל הוא גם בנו של הרב הראשי, הרב ישראל מאיר לאו, וגם אחיו של הרב הראשי הנוכחי, ורב בפני עצמו כמובן, אז הוא הדובר השני. לאחר מכן אנחנו נבקש לשמוע את פרופסור יולי תמיר, שהיא קלת פרס ישראל, שהיא לשעבר שרת החינוך, והיום יושבת ראש נשיאת מכללת בית ברל. לאחר מכן נבקש לשמוע את הרבנית ימימה מזרחי, שמביאה קול אחר, קול דווקא שבא מהאמצע, מהמקום של המזרחיות, של דווקא אולי הציונות הדתית. ולאחר מכן נרצה לשמוע גם את אליהו לוי, שגם הוא נמצא איתנו, הוא עורך כתב עת שנקרא צריך עיון, שזה כתב עת חרדי, אינטרנטי, שמביא קול חדש ורענן וייחודי, מתוך מחשבה מעמיקה על שאלות גדולות, ביניהן גם השאלה של המדינה והחרדים. אז בואו נצא לדרך בבקשה, ואנחנו מקדישים לכל אחד עד 10 דקות. חיים, רצינו, אבל סליחה שאני מפריע, רצינו את הקטע הראשון של רותי גביזון, זכרה לברכה? אז אני אעשה את זה אחר כך, אוקיי, כשאני אסיים ואומר איזושהי הצעה, לפחות שאני חושב שהיא יכולה להיות רלוונטית. בסדר גמור. אז בואו נתחיל בבקשה עם פרופסור מני מאוטנר, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה, אני מאוד שמח להיות כאן הערב, ושלום לכולם. אני חושב שהעתיד טמון בהשתלבות של החרדים בחברה האזרחית הכללית של ישראל, תוך שמירה אבל על הייחוד התרבותי שלהם ועל האוטונומיה שלהם. כולנו כבני אדם אנחנו ייחודיים, אבל אנחנו משתפים פעולה אלו עם אלו בחברה האזרחית. כמו שאמרה חנה ארנט, כולנו שווים בכך שלא היה, אין ולא יהיה בעתיד מישהו שדומה לנו. אז עד כאן הייחוד שלנו, כל אחד מאיתנו ייחודי. ובכל זאת, אנחנו משתלבים ומשתפים פעולה אלו עם אלו בחברה האזרחית וגם בפוליטיקה. וכולנו גם שייכים לקבוצות תרבות נבדלות. ובכל זאת, אנחנו מצליחים לשתף פעולה בחברה האזרחית וגם בפוליטיקה. אני אגיד במאמר מוסגר שבשיתופי פעולה האלה, שאנשים שהם מגוונים מבחינת האישיות שלהם ומגוונים מבחינת הרקע התרבותי שלהם, יש תמיד ברכה גדולה של ההשערה הדדית, יש מחקר שמראה שתאגידים שהם רב תרבותיים מסגשגים ומצליחים הרבה יותר מתאגידים שהם הומוגנים מבחינה תרבותית. עכשיו, החרדים בישראל חיים על פי שני עקרונות גדולים, אוטונומיה והתבדלות. אין שום בעיה עם הרצון של החרדים לשמור על האוטונומיה התרבותית שלהם. יש בעולם אין ספור קהילות דתיות ששומרות על האוטונומיה שלהם.
ולכן אין שום בעיה בכך שהחרדים ימשיכו לקיים את ערך האוטונומיה התרבותית בחייהם. כאמור, יש אין ספור קבוצות בעולם שחיות כך. אבל יש בעיה, בעיניי, בעיה קשה בערך הגדול השני שעל פיו חיים החרדים, וזה ערך ההתבדלות. החרדים אינם משתלבים בחברה האזרחית הכללית של ישראל. הם מנהלים, משתלבים בפוליטיקה, לא בחברה האזרחית, ובמאמר מוסגר אני אגיד שבפוליטיקה הם מנהלים לצערי הגדול מדיניות קיצונית של קבוצת אינטרס שדואגת קודם כל לעצמה והרבה פחות לטוב הכללי של כולם. ואני אגיד יותר מזה גם, בגלל ההתבדלות שלהם מהחברה האזרחית, התרומה שלהם לחברה ולתרבות של ישראל היא כמעט אפסית. וזה מצב בעייתי ומדאיג, ואני לפחות לא מוכן לוותר על התרומה הזאת. אז המוקד בעיניי שצריך לחול שינוי בערך הגדול השני שעל פיו חיים החרדים, והוא הערך של ההתבדלות. אני חושב, לפי הבנתי, שיש שתי סיבות להתבדלות של החרדים. אחד, זה חוסר ביטחון עצמי עצום בתרבות שלהם וביכולת שלהם לשמר בתוך הקהילה שלהם את האנשים שלהם, להחזיק אותם בקבוצה ולמנוע מהם לצאת מהקבוצה. אז בניגוד למה שהרושם שמתקבל, אני לפחות תופס את הקבוצה הזאת כקבוצה שחיה בחוסר ביטחון עצמי עצום, ועושה כל מהלך אפשרי כדי לשמר את האנשים שלה בתוכה, פן הם או ירדו ברמת הדתיות שלהם, או אפילו יצאו מהקהילות החרדיות שלהם. אז זאת סיבה ראשונה להתבדלות, חוסר ביטחון עצמי עצום. וסיבה שנייה להתבדלות היא היעדר השכלה. וההסתגרות של החרדים בתוך ההשכלה התורנית, והחסימה שהם חוסמים את עצמם, מי ללמד את עצמם, תכנים שהם מעבר לכך, תכנים שלקוחים מהתרבות הלא דתית, הלא חרדית, זה מחסום עצום בפני ההשתלבות שלהם בחברה האזרחית של ישראל. חשוב מאוד שהם ישתלבו במוסדות ההשכלה הגבוהה, וכדי שהם יוכלו להשתלב במוסדות ההשכלה הגבוהה, חשוב כל כך שהם ילמדו לימודי ליבה. שני הקטרים הכלכליים של החברה האזרחית, של הכלכלה הישראלית, הם ההייטק ושוק ההון. ברגע שהחרדים ברמת בית הספר היסודי וברמת בית הספר התיכון, עד הגילאים האלה, חוסמים את עצמם מלימודי הליבה, הסיכולים שלהם אחר כך להגיע למוסדות ההשכלה הגבוהה ולהשתלב בהם בהצלחה, נמוכים מאוד, והנתונים מראים את זה למרבה הצער שוב ושוב. שיעורי הנשירה שלהם ממכינות ומלימודים אקדמיים הם עצומים. ולכן אני אומר, יש כאן בעיה של ההשתלבות נגרמת בין היתר עקב היעדר השכלה שאיננה תורנית, ולכן אני אומר, חשוב מאוד שיהיו לימודי ליבה, וחשוב מאוד שבסופו של דבר החרדים ישתלבו במוסדות ההשכלה הגבוהה, מה שיפתח להם ערוצים אל תוך החברה האזרחית הישראלית. אני חושב שבגדול צריך לחזור למצב שהיה לאורך כל שנותיו של העם היהודי, עד לפני כמה עשורים, וזה שמיעוט מצטיין מבחינה אינטלקטואלית, מצטיין מבחינת המחויבות והטמפרמנט האישי שלו ללימוד, הוא ילמד תורה. וכל האחרים, מה יעשו? מה שיהודים חרדים עשו עד לפני כמה עשורים, וזה כן השתלבות ופעילות בתוך החברה האזרחית שבתוכה הם חיים. אז אני מסכם. אוטונומיה בוודאי, החרדים צריכים לשמור על האוטונומיה שלהם, אין בזה שום ייחוד, כמו שאמרתי קודם, אין סוף קהילות בעולם שומעות על הייחוד. אבל ההתבדלות חייבת להתהפך, לא להשתנות, להתהפך ולהפוך מהתבדלות להשתלבות. האם זה יקרה? כאן אנשים שהם מביני דבר נמצאים בעמדות מקוטבות. יש כאלה שאומרים, כן, יש תהליכים של השתלבות, של כניסה למוסדות ההשכלה הגבוהה, למוסדות החברה האזרחית, למשרדי עורכי הדין ולמשרדי רואי החשבון, למשרדי ולחברות ההייטק ולבנקים וכל הדברים האלה. יש כאלה שרואים תהליכים של
השתלבות, כלומר שבירת ההתבדלות, ויש כאלה שאומרים, כן, גם אם זה קורה, זה קורה מעט מדי, בהיקפים קטנים מדי, באופן שהופכים את התהליך הזה ללא מאוד משמעותי. אני אסיים בזה שאני אגיד שאני מאוד מאוד מקווה שהתהליכים האלה של ההשתלבות ונטישת ההתבדלות יתעצמו, ואני חושב שכולנו נתעשר מכך, כי אני מאמין גדול במגעים בין תרבותיים כמקור עצום לברכה ולאושר, וגם ראינו, אני אסיים במילים האלה, שכל עניין ההתבדלות הוא בלתי אפשרי, אנחנו חיים בחיים של תלות הדדית, של אינטרדיפנדנט, אם יש דבר אחד שמשבר הקורונה הראה לנו זה, שההתבדלות היא לא רק מגונה וראויה מבחינה נורמטיבית, אלא היא פשוט בלתי אפשרית. תודה רבה. פרופסור מאוטנר, מני, אנחנו פה כמו משפחה, ומני הוא מורנו הגדול, שאלו פה כמה וכמה אנשים בצ'אט, אתה דורש בעצם אתה אומר, הפתרון הוא שבירת הבדלנות. מה המחיר, או איפה השינוי שאתה דורש מאיתנו, מהצד שלי ושלך, של החילונים? איך זה ייראה? מחיר של אנושיות שאני דורש אותו תמיד, ולאו דווקא בקשר לחרדים, וזה לקבל את האחר מתוך כבוד, מתוך הבנה, מתוך הבנה אפילו שהאם האחר שונה ממך, זה לא צריך להיות בעיניך מקור לבעיה, להפך, זה מקור לברכה, להעשרה הדדית, לסגסוג. אז אני חושב שכאן החברה החילונית צריכה להכיל אמות מידה שאני תובע ממנה גם ביחסים הפנימיים שלה וגם ביחסים שלה עם קבוצות תרבותיות אחרות. תודה רבה, מני. תודה. ואנחנו עוד ניתן את ההזדמנות, לפחות לחלק מהאנשים בסוף הסבב, לשאול שאלות. אז תודה רבה, מני. גם לי בעצמי יש כמה שאלות, אבל אני אשאיר אותן לאחר כך. והדובר הבא שלנו, כפי שאמרתי מקודם, הוא הרב צבי יהודה לאו. אז נשמח לשמוע אותך. אני מזכיר רק לציבור שאם אתם רוצים לראות טוב יותר את הדוברים, אתם יכולים, יש לכם כפתור בצד ימין למעלה שנקרא View, ואתם יכולים ללחוץ על הכפתור View ולעבור למצב של Speaker View, וככה תוכלו לראות את הדובר בגדול, ויהיה לכם יותר נוח. הרב לאו, בבקשה. ערב טוב, שבוע טוב לכולם. באמת, קודם כל, אחד הפתרונות לבעיה, אנחנו כבר נבין שכבר, אני נכנסתי פה לתוך דיון שכבר קיים במשך תקופה, אחד הפתרונות זה מה שקורה עכשיו מול עינינו, עצם קיומו של השיח מסוג זה, וראוי שיהיו עוד, גם אם נאמרים בו ויאמרו בו דברים שלא יהיו נעימים לכל האוזניים, ואנחנו לא מתכוונים ללטף את האגו של כל אחד בפני עצמו. אבל עצם קיומו של שיח כזה בצורה מכבדת, קודם כל זה כבר עיצומו של הליך של פתרון. אני מבקש אבל, ברשותכם, להתייחס ככה לדברים, לתת ככה איזושהי תמונה מסוימת, ואני מאמין שגם בתוך כדי הדברים תהיה התייחסות לכמה הדברים שמכובדי הקודם, הדובר שדיבר לפניי, פרופסור מאוטנר, אני חושב שיהיה בזה סוג של אמירה גם בהתייחסות לדברים הללו. אני מבקש קודם כל לחלק את הדברים ולתת, לנסות להציע, יש פה שני מבחנים, יש את ההתנגשות בין חרדיות לחילוניות, ויש את חרדים חילונים, ואלו שני מסלולים שונים, אני מבקש להציג זאת כשני מסלולים שונים, חרדיות וחילוניות דבר אחד, חילונים חרדים דבר אחר, לא שאין קשר בין הדברים, אבל המסלולים שונים ואני אסביר את הדברים, חרדיות חילוניות, יש כאן בעצם איזושהי התנגשות מתבקשת, ובמשך שנים, ההתנגשות הזו עכשיו היא לבשה צורה, פשטה צורה, לבשה צורה במשך שנים, אם אני מזהה את זה קצת בקריאה של היסטוריה, וגם מתוך מה שנקרא, איך קראנו היום בהפטרה, בתוך עמי אנוכי יושבת, ממה שאנחנו רואים בשטח. בפועל יש איזושהי חלוקה רעיונית, החלוקה שאף אחד לא חתום עליה ואף אחד לא חילק אותה, אבל תפיסה בקרב המון העם, תשמעו, ודאי שהמדינה הזו היא מדינה מיוחדת, אנחנו חברה, אנחנו חיים במדינה יהודית, אין מצב להשוות אותנו בכל דבר לאומות העולם, יש לנו איזשהם קריטריונים אחרים, וכאילו נוצרה איזושהי חלוקה, אוקיי, החילונים יהיו אחראים על המדינה, החרדים והדתיים יהיו אחראים על היהודית. באיזשהו מקום נוצרה איזושהי חלוקה כזו. ואז, באיזשהו מקום, מזה נוצר איזשהו דיון, אוקיי, אתם לא נושאים בנטל של צרכי המדינה, צרכי ביטחון, כלכלה וכו' וכו'. ואחרים לעומת זאת יבואו ויתנו, חברים, אתם לא נושאים בנטל היהדות מספיק. אתם מנסים להמציא כל מיני דברים וכדומה, אנחנו סוחבים פה מורשת, מסורת, עגלה, תאונה וכו' וכו'. אני אתן אולי רקע איזושהי נקודה
משהו שרק ידגים וימחיש את הטיעון מהזווית של שומרי התורה ומצוות. אבי מורי שיהיה בריא עד 120, קיים ב-13 לאפריל שנת 72, מפגש מרתק עם דוד בן גוריון, דמות הוד בלי ספק. זה היה מפגש מרתק שנולד אגב בעקבות אפיזודה משעשעת, שאבי הספיד את דוד בן גוריון בשל מידע שגוי שהגיע אליו בעיצומו של חג שביעי של פסח, לפני יזכור שבן גוריון שווק חיים לכל חי. זה מידע שהגיע בלי רשתות חברתיות ובלי הפצה של פייק ניוז, מושג שלא היה מוכר אז, אבל הגיע אדם ששומע רדיו גם בחג, הגיע לבית הכנסת בשביעי של פסח להיזכור, והוא לחש על אוזנו של אבי שבן גוריון איננו, מה שהתברר אחר כך כלא נכון, רק שבינתיים אבי כבר ככה בהתרגשות הספיד את דוד בן גוריון, והסיפור הזה התפוצץ, ואבי היה קצת ככה, אפילו זכה לרגעים של מבוכה בשל כך. דווקא הטעות הזו גררה מפגש שאבי זכה לו, מפגש מרתק, והוא שוחח עם דוד בן גוריון אז, זה היה אצלו בבית פה בתל אביב, ברחוב שדרות קרן קיימת 17, כיום זה כבר שדרות בן גוריון, הייתה מפגש מאוד מעניין, והשיחה נסובה בין היתר על אירועי ועדת פיל המפורסמת, תוכנית החלוקה, בן גוריון שם עמד ודיבר, אחרי שדיברו נציגי התנועות הפלסטיניות, גם הנציגות החרדית שהגיעה מירושלים גם היא דיברה, אחד הטיעונים שנטען מול דוד בן גוריון, אמר לו לורד פיל, תראה, כל הדוברים הערבים לפניך, כולם ילידי המקום, כולם הציגו את עצמם כילידי פלסטינה. אתם, רוב היהודים שדיברו פה לפניי, הם בעצם, אף אחד מהם כמעט לא נולד פה בארץ, כולל אתה דוד בן גוריון, אתה לא נולדת פה. אז מה הקושן שלכם על הארץ? אז הוא בן גוריון ללא היסוס הגיע מוכן, שלף את ספר הספרים, את התנ"ך, שזה מסמך אוניברסלי שכולם מכירים, ובזה הוא נוהב, זה הקושן שלנו על הארץ, התנ"ך מבטיח לנו וכו'. בשיחה שקיים אבי מורי עם דוד בן גוריון, להבדיל בין חיים לחיים, הוא שאל אותו את השאלה, תגיד לי, אבל מה תוכל לענות להם אם יבוא ויגיד לך, אתה דורש מאיתנו להכיר בזכויות שיש לכם בתנ"ך, אבל האם אתה מקיים את כל מה שכתוב בתנ"ך? האם אתה מחויב לזה? האם אתה באמת מאמין ומקבל על עצמך את כל הדברים הללו? התשובה, לא הגיע עד לרגע זה. היה שיח כזה וכזה. בגדול, רוח הדברים הייתה, אנחנו ככלל, כאומה, כחברה, מקיימים. יש פה איזושהי גישה שכן מקיימת. בגדול, אנחנו עם התנ"ך, עם הספר, שחי על פי הספר וכו'. מה שאני סיפרתי את הסיפור הזה רק כדי להמחיש, באיזשהו מקום הייתה כאן איזושהי חלוקה. חלוקה, בסדר, הקימו, המדינה מתנהלת וכו'. אבל ברור שיש פה איזה צורך לתת את המוטיב היהודי של המדינה הזו, כי אחרת אין לנו זכות טיעון וזכות קיום פה בארץ. כך בעצם רואים את זה רבים. יש פה מבט מאוד מאוד אמיתי, ולכן נוצרה איזושהי חלוקה, אוקיי, אתם בעיקר נושאים בנטל המדינה, אנחנו נושאים בנטל היהדות וכו' וכו', השורשית המסורתית שמשומרת את כל תרי"ג מצוות הכתובים בתורה, עם התורה שבעל פה שמפרשה היא נצרכת וכו'. ככה בגדול, איפה אנחנו מוצאים את הבעיות? כאשר אנחנו צריכים להכריע בשאלה, האם נוחה לנו החלוקה הזו וכל אחד במקומו, או שמה אדרבה, דובר פה קודם על הביטוי שילוב חזר על עצמו פעמים רבות, שרוצים ככה לשלב זרועות, לשלב ידיים, ואז הם מוצאים את הציבור החרדי מתערב קצת במדינה, ואת הציבור החילוני מתערב ביהדות. זה דבר מבורך, זה הליך מבורך, אבל באיזשהו מקום, ההליך המבורך הזה יהיה מבורך רק אם באמת כל אחד יבין שלא רק לכבד את השני ולהכיר בקיומו וחשיבותו של השני, גם שאף אחד לא יכול להטיף לשני כיצד לחיות. עכשיו, כשאני אומר אף אחד לא יכול להטיף לשני כיצד לחיות, זה גם אומר, אדם שלא אמון ולא חי את האטמוספירה החרדית, את האווירה, את מה שהדת מלווה את היהודי החרדי משחר נעוריו עד אחרית ימיו, 24 שעות ביממה, 60 דקות בשעה. החרדיות פוגשת אותו בכל ארוחת צהריים, בכל מפגש. לבוא למשל לדבר על תורידו את הבדלנות, אל תורידו את הבדלנות, אם זה מעיד על חולשה, אם זה מעיד על היעדר ביטחון עצמי, איך כתוב, אשרי אדם מפחד תמיד, כשיש לך יהלום יקר ערך, אתה מציב לו שמירה, כשיש לך נכסים יקרים, אתה שומר עליהם, והשמירה הזו היא דבר שהוא ב-DNA של היהדות החרדית, שאומרת כל בוקר בתפילת שחרית, ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו והבדילנו. הערב, מוצאי שבת, ברוך המבדיל בין קודש לחול. ההבדלה היא חלק מהדברים שמהם החילוניות לא תוכל אף פעם לדרוש מהחרדיות בדרישה כזו. אין מקום לדבר כזה. ולכן ההכרח, כדי שבאמת, זה יישאר פה בשני מסלולים נפרדים.
מה שכן אנחנו צריכים לצפות, וזה כן תהליך שהולך וקורה בצורה מבורכת, על השילוב, אני עובר למסלול השני, לא חרדיות חילוניות, אלא חרדים וחילונים. כאן חרדים חילונים, בני אדם שחיים יחד, עובדים יחד, נמצאים ביחד, וזה קורה. אז נכון, זה קורה כשלכל אחד יש את המגבלות שלו, זה קורה כשלכל אחד יש את תנאי השטח שלו, זהו, אנחנו פה. וכאן אני מבקש רק להגיד פה נקודה אחת מאוד מאוד משמעותית. הראשון שקרא לנו עם היה פרעה מלך מצרים. הוא הראשון שנתן לנו את ההגדרה, את הקולקטיב הזה שנקרא עם. הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. וזה דבר שלא קרה רק אצל פרעה, זה מלווה אותנו עד היום. שפתאום כשיש לנו איזה אויב, איזה מישהו שהוא נגדנו, איזה פתאום אז אנחנו יודעים לצופף שורות. פתאום אז אנחנו מתאחדים, וזה היה כך במשך ההיסטוריה, פתאום שיהודים מצאו את עצמם עם גורל משותף, גורל משותף. בא משה רבינו ואומר לנו, אחרי 40 שנה במדבר, אומר, שמה ישראל, היום הזה נהיית לעם להשם אלוקיך. כשקיבלת מסורת, קיבלת תורה, קיבלת את הערכים הללו, זה מגדיר הזהות שלך. וזה בעצם אומר עבורנו, אנחנו לא צריכים לחכות לצרות, לאויבים, שהם יגרמו לנו להרגיש עם אחד. יש לנו סט ערכים משותף, ולכן אם אנחנו מדברים על סוג של פתרון, פתרון לבעיה של חרדים חילונים, לא חרדיות חילוניות, חרדים חילונים שיחיו פה ביחד, זה, לעניות דעתי, ההיכרות, א', להחדיר את ההיכרות הזו כבר במוסדות החינוך. יש אנשים ברי השפעה, אנשים שנמצאים בנקודות שהם יכולים מילתם תאמר, צריכים בוודאי ובוודאי, צריכים ככה לתת את הדעת, לתת משקל יתר, להעביר את זה אולי למוסדות החינוך, שתהיה היכרות יותר, הבנה יותר, שחלילה וחס הבורות לא תאיים, הבורות לא שאני מתכוון במקום מתנשא של פלוני אלמוני, אף אחד שלא תהיה בורות אודות האחר, וממילא שגם אף אחד לא יטיף לאחר איך לחיות, וכך נוכל בעזרת השם. אני מאמין שאם אנחנו ניכנס דרך מוסדות החינוך, וכן דרך אמצעית, דרך התקשורת, להגיע ליותר שיח, יותר היכרות, בין האנשים. אני אומר את זה ככה נקודה פרטית, אני אישית חי בתל אביב כמשפחה דתית מאוד, בבניין שעשרות משפחות, אף לא אחת מהן דתית, אף אחד מהן לא שומרת מצוות, נמצאים פה בכל מעני הקשת, אבל כבוד הדתי, הדדי, והכרה כל אחד בתרומה האישית שלנו כבני אדם יכולים לתרום זה לזה, בלי מלבד המעטפת הזו, הדבר הזה יכול להועיל לכולנו. אני רק מחדד ואומר, כשאני דיברתי על החשיבות של ההבדלה, הבדלנות בחרדיות, הבדלנות לא חלילה וחס מאנשים, לא מאנשים, אלא השמירה על ערך מקודש, כדי שהערך המקודש הזה יקרין עליו, וזה יהיה משפט הסיום שלי, בעצם השאיפה של החרדיות, אני חוזר חזרה, זה להיות כמו עץ, זה צריך להיות כמו אילן, שנטוע עם שורשים מאוד מאוד עמוקים בחצר, כמה שהשורשים חזקים יותר, נטועים יותר, שמורים יותר, אזי האילן יכול לפרוח, ואז להקרין, הענפים שלו כבר יכולים לצאת אל מחוץ לגדר, ולהשפיע ולהתערב, להתערות, ואפילו להעניק צל לאלה שנמצאים בחצרות שונות מסביב. ולוואי ונדע לזכות להכיר כל אחד, להנות מהצל שהאילן של השני מעניק לנו. תודה רבה. תודה רב לאו, אנחנו נענה, כמו שאמר חיים, אנחנו ניתן זמן לשאלות בסוף, אבל יש שאלות דווקא מהצד החרדי ששואלים אותך, האם אתה בעצם מצפה או מאמין שאנחנו, החרדים, נזמין למוסדות שלנו הוגי דעות או נציגים של החילונים כדי להכיר את הצד השני? עכשיו, שאלה אחת, ואת יתר השאלות ניתן אחרי הרב לאו. אני אגיד פה נקודה פשוטה, צריך הכל להיות בהסתכלות הנכונה, כי בסופו של דבר, החרדי כיום, ב-2020, הרבה הרבה יותר מכיר את החילונים, את החילוניות, כיוון שהוא חי כמיעוט בתוך מדינה, הוא חשוף לאינטרנט, חשוף לרדיו, לתקשורת וכו'. המיעוט פה הרבה יותר מכיר, הוא לא צריך לעשות סיורים ביום חמישי בערב ולאכול במסעדות כאלה ואחרות. הוא לא צריך לעשות סיורי ביקור באופן כללי, כך שזה לא נכון יהיה להקיש מה שפה, מה שעושים פה צריך לעשות פה. כל דבר לפי העניין, כשהמטרה כן צריכה להיות משותפת. תודה. תודה רבה הרב לאו, והנה יש איזשהו קו מקשר בין חלב ובין מני, שניכם מסכימים שצריך לימודי ליבה, רק מני חושב שצריך לימודי ליבה לחרדים, ואתה חושב שצריך לימודי ליבה לחילונים. אז אנחנו עוד נחזור לזה אחר כך, אבל אנחנו שמחים גם לארח את פרופסור יולי תמיר, תודה רבה שהצטרפת אלינו, אני יודע שככה זה בא מתוך העצרת, אז יולי בבקשה.
היא איתנו, יובל? כן, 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 אני ראיתי אותה לפני, הנה, יולי פשוט על מיוט. חיים, רק תפתח אותה, או יופי. זהו, אז ערב טוב, ואני שמחה להיות איתכם פה. האזנתי לדברי קודמי, ואני חושבת שלכולנו פה יש מטרה משותפת ליצור הידברות בין מה שרובי ריבלין קורא בצדק השבטים השונים של החברה הישראלית. אבל נראה לי שהתקופה האחרונה דווקא הצימה מאוד את הפערים. כשהתחילה הקורונה אני הייתי מאוד אופטימית, כי חשבתי א' שהיא תעבור מהר, וב' שהעובדה שכולנו ביחד באותה סירה תגרום לנו להיות יותר קשובים אחד לשני, או אחד לשנייה. נדמה לי שדווקא ההתמודדות עם הקורונה מאוד הצימה את התפיסה של כל קבוצה כמגינה על האינטרסים שלה, של עצמה, כמסוגרת, כמתבוננת רק אל הדברים שחשובים לה, ובעצם ההתנגחות בין חילונים לחרדים מאוד מאוד הוא עצמה בתקופה הזאת. התרופה כרגיל היא הידברות, אבל הקשבתי קשב רב לדברי הרב לאו, ולא שמעתי שהוא מזמין אותי לדבר בבית ספר חרדי. אולי בית ספר חרדי לבנות, את זה עשיתי כמה וכמה פעמים במהלך חיי, ודרך אגב התרשמתי ונהניתי מאוד מהשיח שהיה לי איתן. אבל נראה לי שבשום ישיבה גבוהה לא יזמינו אותי לדבר על תפיסת החילוניות של הישראלים החילונים. זה שחרדי נוסע באוטובוס ורואה מבעד לחלון אישה חילונית, או תמונה של בית קולנוע, או מסעדה לא קשרה, זה לא עושה אותו אדם שמבין את תפיסת העולם החילונית, כמו שזה שאני אסע בבני ברק לא תהפוך אותי למישהו שמבין היטב את הלכי הרוח של החרדים. אם אנחנו רוצים הידברות, אז אנחנו צריכים אומץ, כל אחד לצאת מתוך המשבצת שלו או שלה, ולהקשיב באמת, להקשיב לדברים שכואבים לנו, להקשיב למחלוקות, למקומות ששם אנחנו לא מסכימים. אין ספק שלי כאישה, לא רק חילונית, אלא כאישה שמעמד נשים חשוב, אלא מאוד קשה השיח עם העולם החרדי. הרבה דברים, אולי זה רק לפי חוץ, אבל נתפסים כמחלוקת, שהם בעצם באים או מתמקדים במעמד של נשים בחברה. הייתי רוצה לנהל על זה שיח, דווקא עם הרב לאו, הייתי רוצה לשבת עם הרב לאו בין תלמידים חילונים וחרדים, בנים ובנות, ולדבר, אבל זה כנראה לא יקרה. אז כרגע נראה לי שהשיח הוא מאוד מאוד מוגבל. אני חושבת שהדבר שהייתי מאוד מצפה לו, אולי כצעד ראשון לבניית אמון ויכולת הידברות, הוא יכולת של הדווקא של נציגי הציבור להיות יותר קשובים לקהלים האחרים. אני חושבת שלי יש הבנה עמוקה לזה ש אנשים רוצים להתפלל ורוצים להתפלל ביחד. אבל אני רואה שמהצד השני יש מעט מאוד הבנה לכל מיני צרכים שיש בעולם, לא רק החילוני, אלא בעולם, למשל, לא שמעתי אף אחד באמת מדבר על צרכים של קבוצות שגם שניכם, גם אתה, גם חיים וגם יובל, אנשי אקדמיה, על צרכים של האוניברסיטאות להתכנס ביחד. פתאום שמו אחד כנגד השני את ההפגנות ואת בתי הכנסת, אבל ללמוד לא תורה, אלא הגות כללית, פתאום עכשיו לא חשוב. אני שואל את עצמי איך הגענו למצב שללמוד דבר תורה זה מצווה, ולכן הם משומרים את זה, וללמוד בכלל זה נראה כמו איזה מין אולי פריבילגיה, משהו כזה, לא ממש שנעוץ בעצם הקיום שלנו. אז נראה לי שהמתווה היחיד להידברות, וזה יהודים וערבים, חילונים ודתיים, קבוצות שונות, הוא באמת ניסיון להבין לעומק את תפיסת העולם של האחר. לא רק לפגוש, לא רק לדבר, אלא גם להקשיב. ואם היינו מצליחים ליצור סוג כזה של הקשבה, והסדרה שבסוף מניחה שאני לא אהיה בן אדם מאמין, והחרדים יהיו מאמינים, ואני מבינה את המגבלות של אנשים מאמינים, והם מבינים את המגבלות שלי כאישה, שרוצה לחיות חיים חילוניים ולשמור על מעמד אנשים בחברה. כל אחד מבין את הדברים שחשובים, את הירק ובעל יעבור של הצד השני, ומוכן למצוא פשרות, והפשרות האלה דרך אגב תהיינה מאוד פרגמטיות. הן לא תהיינה עקרוניות.
הן תהיינה פשרות על איך מתנהלים במרחב משותף. למשל, יולי, אם את יכולה להדגים את הפשרות, אותן פשרות פרגמטיות ולא עקרוניות. תראה, אני חושבת שחלק מהפשרות, דרך אגב, ישראל יצרה מאוד יפה, ולמרות שאנחנו בדרך כלל פסימיים לגבי עצמנו, כשאני מסתכלת על היכולת של דתיים וחילונים, נאמר בישראל ובצרפת ללמוד ביחד, אז אין ספק שישראל פיתחה כל מיני אמצעים. למשל, אני אתן לך דוגמה דווקא משנקר, אוקיי? שנקר היה המוסד שעמדתי בראשו בעבר, היום אני נשיאת בית ברל, ושנקר בוויכוחים על כשרות, כן כשרות, לא כשרות, כשרות ליהודים, כשרות לערבים, החלטנו ביחד להיות מוסד צמחוני. לא החלטנו בשאלה מה זה כשרות, והאם זה נכון, והאם זה לא נכון, והאם כשרות היהודית יותר חשובה מכשרות. אמרנו, יש משהו שיכול ליצור מחלוקת, בוא נמצא פתרון שהוא לא כאן ולא כאן ולא כאן. לא הגדרנו בזה משהו עקרוני, הגדרנו משהו שנותן לכל אחד מהאנשים את היכולת לחיות. אני חושבת שבנושא השבת, אני חושבת שכנראה בסוף הפתרונות כמו הרבה דברים יהיו מפוזרים לפי שכונות מגורים ולפי אורח החיים של הרוב בכל שכונה. אז אני אקבל את זה שיש מקומות שאין בהם תחבורה בשבת, החרדים יקבלו את זה שיש מקומות שפתוחים ויש בהם תחבורה בשבת, ונפסיק רגע להשלות עצמנו שנגיע להסכמה על העניין הזה, נגיע לניהול אורח חיים שבו, למרות שאין לנו הסכמה על העיקרון, אם צריך לשמור או לא לשמור שבת, רוב האנשים חיים בצורה שעולמת את דרך מחשבתם וחייהם. ויש עוד, אני חושבת, לא מעט פשרות שאפשר להגיע אליהן, שלא מחייבות אותנו להסכים על העיקרון, אבל מאפשרות לנו לחיות ביחד. אוקיי, okay, תודה יולי. אנחנו אגב, זה מתכנס לשאלות ששאלנו מתחילת הסדרה הזאת, האם אנחנו נמשיך אחרי הקורונה לחיות באיים, או כמו שחיים כתב, שהאיים קרסו, תפיסת האיים קרסו, ואנחנו עכשיו כן צריכים איכשהו על אותה טבע לנסות לשרוד ביחד ולא בתאים שונים. אבל אנחנו נמשיך, תודה יולי. אנחנו תודה. נמשיך חיים. חיים, אתה איתנו? כן. תודה רבה לך, יולי. תודה לכם. הדוברת הבאה היא הרבנית ימים המזרחי, שמוכרת היטב לרבים מאיתנו בשיעוריה ודרשותיה, גם על פרשת שבוע וגם על נושאים אחרים. מוכרת ואהובה. תודה שהצטרפת אלינו. בבקשה. תודה לכם. אז זמן רב מדי, חשבנו שאם לא נלך להיבדק, זה אומר שאנחנו לא חולים. ואז מגיעים שני אנשים באמת כל כך טובים, ואני אומרת את זה בלי טיפת ציניות, דוקטור חיים זיכרמן ופרופסור יובל אלבשן, והחליטו לקחת על עצמם את המשימה הלא סימפטית. הם הגיעו עם מטוש ארוך, והכניסו אותו לנחיריה של החברה הישראלית. יצאנו חיוביים לשנאה, חיוביים למחלוקת, וזה בכלל לא משנה. מפני שכל מי שהשתתף כאן בפאנל הזה כבר שלושה שבועות, בא להיות חלק מהחיסון. הוא רוצה להירפא, ואני רואה בזה כזו תקווה ענקית וגדולה. צר לי עליך, הרב יהונתן זקס, נפלאתה, אהבתך, לאנושות כולה, למקום שאתה בא ממנו, וזכיתי להרצות לצידו בדרום אפריקה, כשהרב הראשי של דרום אפריקה, הרב אורן גולדסטין, ניהל תפילה ענקית לרפואתו של נלסון מנדלה, והיה חולה מאוד אז, ממש לפני מותו. ואני זוכרת את הרב יונתן זקס, זכרו לברכה, קשה לי להגיד את זה, עולה לבמה ואומר, דעו לכם ששנים ארוכות לא נתנו לנלסון מנדלה להישמע. פשוט לא נתנו לו זכות ביטוי. ולכן, כשהוא עלה בבית המשפט על דוכן הנאשמים, הוא ידע שעל פי החוק איש לא יכול לעצור אותו. הוא פשוט עמד ונאם 7 שעות ברציפות. והרב יונתן זקס אמר, היו אלה 7 שעות ששינו
את העולם. הפכו אותנו לחברה של חמלה. אנחנו כאן בערך 3 שעות במצטבר, ב3 מוצאי השבתות האחרונות. ואני מתרגשת כל כך, מפני שאנחנו רואים לראשונה פנים, שומעים לראשונה משנה של אדם אחר רחוק מאיתנו מאוד מאוד. הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה, שהייתי קשורה בו מאוד, סיפר פעם שהוא עמל קשות כדי להתיר עגונה מעגינותה, ובסוף הוא החליט, זהו, את משוחררת, את יכולה להינשא. וקם מישהו בבית הדין ואמר, סליחה כבוד הרב עובדיה, אני יודע שבמקרה זהה, כמעט לחלוטין, פסק החזון איש שהאישה תיוותר בעגינותה, אי אפשר להתיר אותה בנסיבות כאלה. ואמר הרב עובדיה, משפט אלמותי בעיניי, הרב החזון איש לא ראה את הפנים של האישה הזו לנגד עיניו. אני ראיתי את פניה. המפגשים האלה שבהם רואים פנים, שבהם שומעים ארגומנטים, צורמים לאוזן, אני חייבת לומר, הם מדהימים בעיניי, בין הקמפוס החרדי באונו לבין הקמפוס החילוני מחברות 2000 שנה, שאיש לא יוכל להיפטר מהם. יש כאלה שדבקים באהבה ב2000 השנים האלה, כמוני. יש כאלה שחושבים ש2000 השנים האלה מדבקות, והם רק רוצים להימלט מהם. אבל לברוח אי אפשר. זה האתוס המשותף של כולנו. אם לא נביט האחד בפניו של האחר, מה יהיה עלינו מה? אז ימימה, מה הפתרון שלה חוץ מהמילים המגונדרות האלה? אז אני פוגשת אותן בנווה צדק, בתל אביב, מגיעות, אני פוגשת אותן עוד יותר בזום, מפני שאז אין מגבלת לבוש, בית כנסת, מיליו מסוים, והן מגיעות בזומים, בזו אחר זו, אל המטריה השלישית, לא החרדיה ולא החילונית, המטריה השלישית שיכולה לחבר בין כולנו, וזה הלימוד המשותף. כשאנחנו מתקרבים לליל הבדולח השבוע, כשאנחנו שומעים על שריפת ספרים על ידי הנאצים, הם ידעו היטב מה הם עושים. מפני שאם יש משהו שיחבר את העם הזה, זה ישיבה מול טקסט משותף ולימוד משותף והיזון חוזר של רעיונות האחד עם האחר. אני רואה נפלאות מהלימוד המשותף הזה. נשים שבאמת אין לי איתן ולא כלום, מלבד היותנו נשים, ואולי באמת נשים מצטיינות וביכולת התקרבות יותר מאשר אנשים, ואנחנו נציל את העולם בסוף, די בטוח. ואני חושבת שהטקסט הזה, המפרה הזה, הוא חשוב כל כך. תרשו לי בבקשה לקרוא אחד מן הקטעים המכוננים של הרב יהונתן זקס, ששכלנו אותו. אני מרגישה ממש קרוב משפחה יקר שהלך לעולמו. חברה יכולה להיות אנושית ומאנישה באלף, רק אם עשויה כקהילה של קהילות המבוססות על מפגשים פנים אל פנים, על מערכות יחסים בריתיות. צדק עמנואל לוינס כשראה את מושג הפנים כמרכזי באנושיות שלנו. החברה היא חסרת פנים. כשאומרים חרדי זה חסר פנים, כשאומרים חילוני זה חסר פנים. החסד הוא יחסים של פנים אל פנים. התורה חוזרת ומתאימה שאיננו יכולים לראות את אלוהים פנים אל פנים, מכאן שאנו יכולים לראות את אלוהים, את צלמו, רק בפניו של אדם אחר. הוא חבוי שם די הצורך, ועם זאת ממשי די הצורך. כדי שנוכל לבנות יחסים העושים אותנו לאנושיים, אנו חייבים לראות אחד את האחר, פנים אל פנים. קהילה היא חברה עם פני אנוש. הרב יונתן זקס באמת היה פניה היפים של היהדות הזו. הוא הלך ולא בחל בראיית פניו של אף
אדם. נדמה לי שבאמת המפגש הזה, המרפרף הזה והקצרצר הזה, הוא חשוב כשלעצמו. באנו להתחסן. אין לאן לברוח. לפני שבוע כשלמדנו את סיפורה המדהים של רחל אמנו שמבטרת בליל החופה לאחותה, נשאלה השאלה הגדולה, מי ציווה עלייך לעשות את ההקרבה הזו? איפה זה כתוב? ודיברנו לפי המהר"ל שרחל אמנו רצתה שליעקב, אבי האומה הזו, יהיו שתי נשים. היא ידעה שאם הוא ינסה לה כשם שהוא תכנן, 12 השבטים יהיו זהים, כולם אשכנזים, כולם ספרדים, כולם שמאלנים, כולם חרדים, כולם ימנים, כולם חילונים. היא לא רצתה בזה, כי היא ידעה שזו לא משפחה בריאה. היא תיתן לו את לאה שתלד כמה שבטים, אחר כך הוא ינסה לה והיא תלד כמה שבטים אחרים, והם יאלצו למחול זה לזה, להכיל זה את זה, ללמוד האחר ואת האחר. מפני שכולנו בני איש אחד אנחנו. אני רוצה באמת מקרב לב להודות על ההזדמנות הזו. אני רואה בה איזושהי התחלה מבורכת. אפילו הצ'אטים רעילים פחות מהמפגש הראשון שבו היו כל מיני תגובות פבלוביות, כמו מה זה לשים פרוות שועל על הראש, חחחה. אני לא רואה את זה יותר. אני רואה בצ'אטים דיון ענייני, שאלות, תשובות, סקרנות. הלוואי נזכה לפגוש האחד את האחר, פנים אל פנים, ולראות שבאמת ההבדלים גדולים, הבדלנות, הרבה פחות. תודה. תודה, רבנית ימימה. שאלה ששאלו פה בצ'אט, אני לא שואל את כל השאלות, כי שאומר, גם שואלים שירות אליי. הנה, איתי סדן עכשיו גם שואל, כשאת אומרת לימוד משותף, שאלו גם קודם על איזה טקסטים, ואני אגיד לך משהו עכשיו שלי אישי, כאדם חילוני, שכל פעם שהוזמנתי לצו פיוס כזה, זה היה, אתה חילוני, בוא לשולחן השבת שלנו. בוא, אני אתן לך לאכול את הגפילטה פיש הרוחני שלי. השאלה, האם גם אפשר לשבת על טקסטים, יולי תמיר תרצה את ישעיהו ברלין, שהנחה אותה בדוקטורט, ואולי אני צמח יזהר, שדיברנו בו בשבוע שעבר, ואת רואה גם את הצד, ואז מתחילים אלה שאלות לא פשוטות מהצד הדתי, בטח ברמה האמונית, איך עושים את זה? להבתי, כשראיתי אי פעם הזמנה למפגש לימוד, זה תמיד היה מהצד שלנו, קרי, הצד הדתי והחרדי, אם נוזמן ללמוד טקסטים אחרים ולומר לגביהם את מחשבותינו, מי פוחד מטקסט? ברור שכן. תודה רבנית. תודה רבה רבנית, זה באמת דברים עוררי מחשבה. והדובר האחרון שלנו בסדרה, זה אליהו לוי, שהוא, כפי שאמרתי מקודם, עורך כתב העת צריך עיון, זה כתב עת אינטרנטי, שאומנם מופנה לחברה החרדית, אבל אני מזמין כל אחד מכם, זה באמת, באמת מרתק, משום שהוא מעלה הרבה מאוד סוגיות, אפרופו השאלות שנשאלו בצ'אט, המקורות הן מקורות מאוד מגוונים, ואני חושב שזה ממש חוזר לעולמות העיון שהכרנו פעם, עולמות העיון, המחשבה, ההשקפה, בהרבה מאוד סוגיות, ביניהם גם סוגיות של מדינה וחברה, גם סוגיות של חרדים ומדינה. אז אליהו, תודה שהצטרפת אלינו, בבקשה. תודה על ההזמנה. ישיבת חברון, צריך להגיד. כן, נכון. או פה קורונה, כן. אז אני רוצה לחזור ולהתייחס לנקודות שבהן פתחת. אתה הצגת שתי הנחות מוצא, שיש שתי תפיסות טוב שונות לחברה החרדית ולחברה החילונית, וששניהם הולכים להישאר כאן במדינה והם מעוניינים לצמוח. אני מסכים עם שתי הנחות האלה. אני חושב אבל שהרבה פעמים בדיון הציבורי בסוגיה הזו מתערבת הנחה שלישית, הנחה סמויה, ששתי הקבוצות האלה גם לא הולכות להשתנות. רואים את זה, זה באופן חוזר ונשנה, מניחים שהחברה החרדית תישאר כפי שהיא מבחינה השקפתית ומבחינת אורח חיים, ואפילו עוד יותר מזה שהחברה החילונית תישאר אותו דבר. ונראה לי ששתי הנחות האלה הן שבויות. דבר ראשון, מבחינה חרדית אפשר לראות את זה, ברגע שחרדים משתלבים
לא משנה כמה אנחנו נייצר תוכניות יהודיות וסטריליות כביכול, זה תהליך שינוי. אבל גם בלי ההשתלבות, החברה החרדית משתנה כל הזמן, אז לחשוב שעוד 20 שנה החברה החרדית תישאר בדיוק אותו דבר, בהלך רוח שלה, בדפוסי התנהגות, ביחס שלה למדינה, זה הנחה שגויה. אנחנו לא נוכל לתכנן ככה את דרכנו, אם אנחנו נניח את ההנחה, את הנחת חוסר השינוי. אבל נראה לי שמה שלא פחות חשוב מזה, זה ההבנה, אולי ההפנמה, שתהליך השילוב של החרדים הוא נושא מחיר גם מהחברה החילונית. כי גם לתחושתי, להרגשתי, גם החברה החילונית מניחה שההשתלבות של החרדים תהיה באיזושהי צורה, אוקיי, אולי ימשיכו לשמור על האורח חיים שלהם, אבל זה לא ישפיע בשום צורה על החברה החילונית. וכל פעם שיש איזשהו קורה, כאילו שחרדים משתלבים ומתחילים להשפיע על המרחב שבו הם נמצאים, פתאום קם קול זעקה. אפשר לראות את זה בסוגיה של הפרדת נשים, הפרדה מגדרית, אבל זה רק דוגמה אחת. באופן כללי, החרדים, העובדה שיש להם אורח חיים שונה, ערכים שונים, תפיסה טוב שונה, והם הולכים ומשתלבים במרחב של סביבם, אז נכון, הם גם משתנים, הם נפתחים, מי שיקרא לזה, אני לא יודע, פתיחות זה כבר אמירה שיפוטית, אבל הם משתנים. אבל זה אומר שהם גם משנים את המרחב, הם משנים את המרחב וגם החברה החילונית משתנה. אז אני חושב שאנחנו צריכים לחשוב על זה דבר ראשון, כשאנחנו באים לחשוב מה יהיה בעתיד, אנחנו קודם כל צריכים להבין שאנחנו עוסקים בתהליך שינוי. אנחנו לא יכולים להניח שהמצב הוא סטטי, ועכשיו אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו ננהל את העניינים, מה יהיו הכיוונים של השינוי, מה הכיוונים שאליהם אנחנו הולכים. וכאן אני רוצה להגיד על זה משהו קצר. בנוגע לתפיסת טוב של החרדים, בהתנגשות בין התפיסת טוב החרדית, התפיסת טוב של המדינה, יש לזה שני סעיפים, ולפי דעתי צריך להבחין ביניהם. יש את ההתנגדות, אנחנו חיים במדינת לאום דמוקרטית, מדינת ישראל היא מדינת לאום דמוקרטית, היא מורכבת מהחלק הדמוקרטי ומהחלק הלאומי שבישראל זה ציוני. ההתנגדות החרדית למדינה היא גם כפולה, ההתנגדות המסורתית, היא התנגדות לציונות, לפרויקט הלאומי, כמו שבא לידי ביטוי באימנות של החרדים מגיוס לצבא, אבל לא פחות מזה, החרדים גם יש להם התנגדות לאתוס הליברלי, הערכים של חירות ושוויון, הערכים הליברליים של חירות ושוויון, זה לא עולה בקנה אחד עם תפיסת הטוב החרדית. חשוב להכיר בזה. למה אני אומר את זה? כי בשיח סביב שילוב חרדים, הזכירו כאן את הנאום השבטים של הנשיא ריבלין. נאום השבטים של הנשיא ריבלין, והרבה מאוד באמת מהגופים שעובדים על שילוב חרדים במדינה, מניחים שאם החברה החילונית תוותר על הסעיף הלאומי בתפיסת הטוב שלה, החרדים יצליחו להשתלב. אם נוותר לחרדים על הגיוס לצבא, נוותר להם על איזו שותפות עמוקה עם הרעיון הלאומי של המדינה, אז הכל יהיה בסדר. אנחנו נשאר עם התפיסת טוב הליברלית של חירות ושוויון, והתפיסת החירות ושוויון היא מטריה מספיק רחבה כזה של חיה ותן לחיות, ובתוך זה החרדים יוכלו להשתלב. ואני חושב שזה שגוי. אם כבר הייתי אומר שההפך הוא הנכון, החרדים יוכלו, בתהליך השינוי של החרדים, תהליך ההשתלבות של החרדים, שאני באמת מאמין שהוא בלתי נמנע, מה שיקרה הוא שהחרדים דווקא יהפכו להיות הרבה יותר לאומיים. הרבה יותר, אני חושב שאני יכול לדמיין יותר בקלות את החרדים מתגייסים לצבא, מאשר לראות אותם מאמצים את הערכים של חירות ושוויון. ואני אגיד דבר אחד קטן, זה באמת לבסס את הטיעון הזה, וארוך, אני אגיד דבר אחד קטן. השותפות של החרדים עם המדינה, כבר בשנת 47, כשבן גוריון ניגש לחרדים, וביקש מהם לתמוך בהסתדרות הציונית, כשהם ניגשו לוועדה הבריטית, לוועדת פיל, אז הגיע מסמך הסטטוס קו. מסמך הסטטוס קו דרש דרישות שנוגעות לאופי הדתי של המדינה, לא זאת אומרת, דרישות שנוגדות במובנים מסוימים את האופי הליברלי של המדינה, כשרות,
שבת במרחב הציבורי במובן מסוים, ואוטונומיה של החינוך. אוטונומיה של החינוך זה מסתדר בסדר עם תפיסת עולם ליברלית, אבל זה היה הדרישות של החרדים אז. עכשיו, משום מה יש ציפייה שכאשר החרדים השתלבו יותר במדינה, הדרישות שלהם יפחתו, הדרישות שלהם מבחינה דתית. ואני חושב שזה שגוי. החרדים השתנו, וזה שהם השתנו זה אומר שהם יפתחו, הם יהיו מוכרחים להיפתח לדברים שהם לא מוכנים להיות פתוחים אליהם היום. זה נכון, אבל צריך להבין שתהליך ההשתלבות ותהליך השינוי של החרדים יבוא גם על חשבון שינוי של המדינה, שינוי של האופי של המדינה, התחרדות. זו מילה נורא מפחידה, אבל זה מה ש... אם אנחנו רוצים השתלבות של החרדים, זה מה שאנחנו צריכים להפנים שזה מה שיקרה. ונראה לי שאם אנחנו רוצים לקדם את פני הבאות ולהמית את המתח ולהמית את החיכוכים, שני הצדדים, ובאמת זה קשור לשני הצדדים, שני הצדדים צריכים להפנים את זה שתהליך ההשתלבות כרוך בשינויים. והשינויים האלה כואבים, זה אובדן מוקדי כוח, זה שינויים כואבים, יש כאן הרבה, זה לא יהיה קל. אבל אם אנחנו רוצים שזה יהיה יותר קל ופחות כואב, אנחנו צריכים לשנות את התפיסה שלנו ולהגיד, כן, יש שינוי. שני הצדדים השתנו. תודה רבה, אליהו. האמת שככה, הדברים האלה הם באמת מעניינים, גם קראתי בעריכות את מה שכתבת, אני אשתדל אחר כך גם להביא את הקישור בצ'אט. למעשה מה ששמענו פה עד עכשיו... חיים, אני מעלה כבר עכשיו את ה... יש פה כמה אנשים שמבקשים לדעת מה זה, איך מגיעים לצריך עיון, אז זה כלי שבשימוש חרדי בלבד, קוראים לו אינטרנט, עם עין, ואני מעלה אותו לכולם, כן, אני מעלה את זה כרגע לכולם, ויהיה נוח לכולם. מומלץ מאוד. זה ש-40% מהחרדים גולשים באינטרנט, אם זה 100% שגולשים רק ב-40% מהמקומות, או 40% שגולשים ב-100% מהמקומות. חברים יקרים, למעשה אנחנו שמענו כאן חמישה מודלים שבעיניי במידה רבה הם גם מודלים שונים מאוד. פרופסור מאוטנר מדבר על שילוב של חרדים בחברה הישראלית שיש מינימום הכרחי שהחרדים חייבים לסגל לעצמם. המינימום הזה הוא הבסיס לקיומה של חברה משותפת. אני, נכון, אמרת הרבה יותר מכך, אני רק מנסה לתת לזה איזשהו סוג של כותרת מכלילה. הרב לאו מדבר על, אפשר לומר, כמעט תמונת מראה של המודל של פרופסור מאוטנר. הרב לאו מדבר על כך שההשתלבות מחייבת היכרות, אבל היא מחייבת היכרות דווקא מהצד השני. היא מחייבת איזשהו סוג של זיקה דווקא למקום של, אפשר לומר, המקורות שלנו להכיר טיפה יותר את החברה החרדית. אני חושב שפרופסור יולי תמיר מדברת על משהו קצת שונה, וזה על ההבנה שיש כאן, שיש פשרות, שניתן לייצר פשרות במקומות שונים, אולי להסתמך בהקשר הזה על התפיסה של הרשויות המקומיות, וזה קצת דומה לרעיון האוטונומיות. עכשיו, אני לא מדבר על רעיון האוטונומיות כפי שהציג לנו מאיר מרגלית בשיח הראשון, אוטונומיה מוחלטת. אבל ההבנה שברמת השרון מתנהגים באופן מסוים, ובבני ברק מתנהגים באופן אחר, זה פיתוח חלקי מסוים של רעיון האוטונומיות. נכון שהוא לא יעזור לגיוס חרדים, הוא לא עוזר לנישואים אזרחיים, הוא כן אבל פותר בעיות, למשל, כמו של תחבורה בשבת, והנה, בחיפה נוסעת תחבורה ציבורית בשבת כבר מקום המדינה, ואין פוצה פה. כלומר, זה מודל שהוא עובד, ואנחנו רואים שהוא עובד. והרבנית ימימה מזרחי דיברה איתנו על הרעיון של השיח, של ההיכרות כבסיס ראשוני לאיזושהי יצירה של מארג משותף. אחר כך הזכיר לנו אליהו לוי בצדק רב שצריך שתיים לטנגו, ולהשתלבות יש גם מחיר. ואני ברשותכם רוצה ממש על קצה המזלג להביע אולי רעיון טיפה אחר. והוא בכלל לא מדבר על המהות, מהסיבה שאני חושב אחרי הרבה מאוד שנים שאין סיכוי להיפגש. אין סיכוי להיפגש לא במובן שהרבנית מזרחי מדברת, לא במובן שהרב לאו מדבר או שמני מאוטנר מדברים, אלא אני חושב שאין סיכוי להיפגש במובן של הרעיונות שלנו. הרעיונות הם שונים, אין הסכמה.
אני נהגתי, ציטטתי את אבא שלי גם בפעם הראשונה, אז אני מרשה לעצמי לצטט גם, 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 גם אותו, אותו, גם היום, שאמר דבר מאוד פשוט, הוא אומר, אם אנחנו לא מאמינים על הבסיס, אם אנחנו לא מסכימים על הבסיס, שבו מה שאני עושה זה הדבר שהוא הכי חשוב לי, ומבחינת חרדי הדבר הכי חשוב זה לימוד תורה וזה דוחה כל דבר אחר, בפרטי ובציבורי, ומבחינת חילוני זה, אז יש כאן באמת שני עולמות אחרים כפי גם שנאמר בצ'ט. ולכן אני חושב שניסיון לצמצם את הפער הוא ניסיון עקר, הוא לא יצליח. זאת הסיבה בעיניי שיש כאן שתי תפיסות טוב שונות. השאלה היא מה עושים? ואני חושב שצריך לדבר על משהו מסדר שונה לחלוטין. ונראה לי שאם יש משהו שהחברה הישראלית לוקה בו, בעיקר בעיקר בשנים האחרונות, זה טשטוש מוחלט של כללי המשחק. כלומר, יש לנו כאן אונייה שכולנו נמצאים בה, כולנו אמורים להושיט אותה לאיזשהו מקום, אבל כל אחד חותר לכיוון אחר. עכשיו, אונייה שכל צד חותר לכיוון אחר, לא תגיע ככל הנראה לשום מקום, במקרה הטוב היא תסתובב סביב עצמה בסיבובים אינסופיים. והשאלה היא מה עושים? ונראה לי שהתשובה לכך זה טיפה לחזור לשאלת הפרוצדורות. כלומר, אם אתם תסתכלו רגע לאיפה הלכה החברה הישראלית בשנים האחרונות, אתם תראו שכל המחלוקות הגדולות של החברה הישראלית, ואני עוזב רגע את דתיים וחילונים, כל המחלוקות הגדולות של החברה הישראלית, אלו מחלוקות על כללי משחק. אנחנו לא מסכימים על השאלה, האם ראש ממשלה יכול לכהן תחת כתב אישום. אנחנו לא מסכימים לשאלה, האם בג"ץ יכול לבטל חוקים. אנחנו לא מסכימים על השאלה בכלל, מי אמור למנות את השופטים. אנחנו לא מסכימים לשאלה, האם היועץ המשפטי לממשלה מחייב את הממשלה, או לא מחייב את הממשלה. אנחנו לא מסכימים על כללי המשחק. ובעצם אפשר להגיד שהחברה הישראלית נקלעה לאיזשהו מצב שבו הוויכוחים הפכו להיות ויכוחים על כללים. אין לנו הסכמה על איך משחקים את המשחק, אז איך אנחנו יכולים לנהל חברה משותפת כשלא רק שלא מסכימים על המהות, אלא גם לא מסכימים על הפרוצדורות. למעשה אפשר להגיד באופן שיטתי בשנים האחרונות, בלי קשר לשאלה באיזה צד פוליטי אתם נמצאים, נרמסו הפרוצדורות. אני רוצה להקרין לכם שתי דקות, שתי דקות של סרטון, מתוך פרויקט שהייתה לי הזכות בשלוש שנים האחרונות לרכז אותו, זה קורס אקדמי מקוון שיזמו כמה אנשים, ביניהם פרופסור ידידיה שטרן, חברים בו בוועדה גם פרופסור יובל אלבשן וגם פרופסור יולי תמיר, מי שהובילה את זה זה קרן יד הנדיב, ואני רוצה להראות לכם ממש קטע קטן, מתוך הרצאה מוקלטת, הרצאה האחרונה, אפשר להגיד, של פרופסור רות גביזון, ואני חושב שהיא דיברה... עוד יהודייה גדולה מאוד שהלכה לעולמה. כן, נכון, ולצערנו אנחנו מיום ליום מאבדים עוד אנשים חשובים, ושהיו גם עם קולות שכל כך חסרים לנו כרגע. אז הנה, שתי דקות ראשונות של הרצאה קצרה, שאני חושב שאומרת בדיוק את הנקודה הזו. ראינו כי לצד מחלוקות בשאלות מהותיות, כגון מה ההסדר הנכון בנושא גיוס חרדים, או מה צריך להיות מבנה מערכות החינוך, מתעוררות שאלות מוסדיות בשאלה מי הוא הגוף המתאים ביותר להחליט את ההחלטה הראשונית, ובידי מי אמורה להיות סמכות בקרה או בדיקה של החלטתו הראשונית. למעשה, שני סוגי מחלוקות אלה, המהותיות והמוסדיות, קיימים יחד ברוב המקרים הקשים בהם עוסק הקורס שלנו. ברבים מהם, ההסדר הקיים כרגע הוא תוצאה של גיבוש של החלטה באמצעות פינג פונג, בין הכנסת לבין בתי המשפט וגופים אחרים, ואין זה מקרה. המערכת המוסדית של הדמוקרטיה היא הכלי המרכזי המאפשר לנו לנהל פעילות של תאום ושיתוף פעולה בחברה המדינתית, למרות קיומן של קבוצות וניגודי אינטרסים והשקפות עולם. היא מבטיחה לנו איזון בין לכידות חברתית ובין הכרה בשוני. חברה שהשוני במוגבל
יכולה לקבל החלטות בלי מערכת מוסדית מורכבת, כי ממילא התוכן של ההחלטות שתתקבלנה עשוי להיות דומה למדי. דווקא כאשר יש מחלוקות עמוקות, חיוני שתהיה לנו מערכת מוסדית שתוכל לתת לגיטימציה להחלטות המתקבלות במסגרתה, ובכך לאפשר לחברה מורכבת לקבל החלטות שתחייבנה את כל חלקי הציבור. בלעדיה נתקשה להגיע להסכמה, משום שניגודי ההשקפות הענייניים גדולים מדי. ניתן להגיע להכרעות יעילות גם ללא הסכמה על כל החלטה והחלטה, רק אם תהיה לנו מערכת מוסכמת של כללי משחק, שאנחנו סבורים כי בדרך כלל תביא להחלטות מיטביות, או לפחות תמנע שיבושים קשים והחלטות נוראות. המערכת המוסכמת תבהיר לכולם מי הוא בעל הסמכות האחרונה להחליט בנושא הנידון, וממילא יהיה מוסכם כיצד צריך לפעול אם רוצים שינוי. שכנוע פוליטי, פעולה חברתית תרבותית, או טיעון משפטי. כדי שמערכת כללי המשחק תוכל אני עוצר את זה כאן. אבל אני חושב אני חייב להגיד לך, חי, אני פעם ראשונה עכשיו רואה את הסרט, אני, מאז שרותי הלכה, הרקת אותי עכשיו, תמשיך. אני חושב שיש כאן הבנה, זו באמת, היא הקליטה את ההרצאה הזו, אני חושב, כשלושה שבועות לפני שהיא נפטרה, היא אפילו לא זכתה לראות אותה מוכנה, אבל הדבר הזה, הרעיון הזה, באמת זה משהו שכל פעם שנפגשנו, יובל ויולי יכולים גם לספר את זה, כל הזמן היא אמרה, חבר'ה, תפסיקו לדבר על המחלוקות המהותיות, דברו על הדרך איך מקבלים החלטה. עכשיו, זה בדיוק העניין, לפחות בעיניי. ופה אני חושב ששתי הקבוצות, או בכלל החברה הישראלית, חייבת להבין שיש כאן איזשהו בלבול שאנחנו הגענו אליו, וזה הזמן שלנו, לכאורה, לנסות ולהתכנס חזרה לכללי משחק. החברה החרדית, כן. החברה החרדית צריכה לקבל את המציאות ואת העובדה שאי אפשר להתנהל איך שרוצים. וזה כבר נאמר במסכת אבות, שאלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. כלומר, יש משהו שאנחנו חייבים להבין שישנם כללי משחק. זה צד אחד. אני חושב אבל שזה לא נכון רק לגולל את זה על החברה החרדית עצמה. אני חושב שכל החברה הישראלית בשנים האחרונות נכנסה לסחרחורת, והסחרחורת הזו, אפשר לומר, גורמת לציבור החרדי, או במידה מסוימת מאפשרת לו, להקל ראש בקבלת הכללים. אם אנחנו כחברה נבין שיש דרך איך להגיע להסכמות, וכמו שרותי אמרה, ככל שיש חוסר הסכמה יותר גדול בהיבטים המהותיים, עלינו לחזק את ההסכמה דווקא בהיבטים הפרוצדורליים. ולכן, בעיניי הפתרון לפחות לחיים משותפים הוא לא בשיח על מהות. אנחנו כחברה ישראלית צריכים כללי משחק, ואולי קצת בהקשר הפוליטי של השבוע האחרון, נראה לי שהירידה של ה... אולי מוקדם לקרוא לזה ירידה של הטראמפיזם, כן? אבל אם משהו ראינו בארצות הברית של הארבע שנים האחרונות, זה מטרות שיכול להיות שהן מטרות טובות, אבל שהדרך אליהן רומסת את כל הכללים. וההבנה שצדק צדק תרדוף פירוש הדבר, כמו שאמר רבי בוני מפשישיסחה, צדק צדק תרדוף, שצדק צריך לרדוף באמצעות צדק, צדק זה לא רק מהות, אלא צדק זה גם תהליך, אני חושב שזו ההבנה שאנחנו צריכים לחדד לעצמנו כחברה. אז זה ההסתכלות לפחות שלי על ה... זו התרומה שלי. ואני אשאל אותך, כמו שאני שואל את כולם, ואני אפתח מיד, אנחנו נרחיב קצת, נעשה את זה עד 10. אתה מאמין שהחברה היום מסוגלת לקבל, החברה המקוטבת, המשוסעת, לא רק ב-16, בו אנחנו, עליו אנחנו מדברים כבר שלושה שבועות, אלא גם בשסעים בין שמאל לימין וכולי, יכולה לקבל, נקרא לזה חוקה, האמת, אבל זה... כללי פרוצדורה? זו חוקה רזה וחלקית, משום שאנחנו לא מדברים... אתה חושב שזה אפשרי? אני חושב ש... נתת את ארצות הברית ויותר דוגמה, וארצות הברית היא דוגמה שכללי המשחק בסוף, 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 ברורים. ולכן הרפובליקאים עכשיו אומרים את מה שהם אומרים גם לנשיא טראמפ. אני חושב שזה אפשרי מהסיבה הפשוטה, שזה לא אינטרס של צד כזה או אחר. אני חושב ש...
יש דברים שלצורך העניין בית המשפט רוצה, יש דברים שהשמאל תקרא לזה ככה רוצה, ויש דברים שהימין רוצה, וההסכמה על כללי משחק היא לא משרתת צד אחד. ההסכמה על כללי משחק היא משרתת את היציבות של המדינה הזו. וככל שאנחנו נתפזר בכללי המשחק, לא ניתן, אי אפשר לשחק טאקי כשלא יודעים מה כללי המשחק. אם אנחנו, ולכן אני חושב שזה לא אינטרס של צד אחד, אי אפשר לקבל פה שום הסכמה על מהות. לא תהיה פה הסכמה בדת ומדינה, לא תהיה כאן הסכמה על מעמד השפה הערבית, לא תהיה כאן מסכמה על קרקעות המדינה ולמי הם שייכות, לא יהיו כאן מסכמות על מהות בגלל הכיתוב הגדול, בגלל השסעים באמת גדולים של העניין, בגלל תפיסות הטוב השונות. כן, אפשר לבוא ולדבר בהיגיון ולהגיד לציבור, אבל בואו נראה לא לאן חותרים, אלא איך מחליטים לאן חותרים. וזו אולי השאלה הגדולה שאני חושב שאנחנו פחות שמים לב לזה. תודה, חיים. חברים, אנחנו ניקח לנו את הרשות להאריך קצת את המפגש. אם מישהו מעוניין לשאול את אחד הדוברים, או אחד הדוברים רוצה להוסיף, אשמח מה שהוא אמר. והנה, בבקשה, מי שרוצה שיכתוב, אנחנו פשוט ניתן ככה, אנחנו נעל את זה דרך הצ'אט. בבקשה, אם מישהו רוצה, אני רואה פה... חיים, אתה תעזור לי, נכון? כי אני לא רואה כן, מספיק. כן, בוודאי, זה. בוודאי. אז בואו נפתח את זה. איתי, סליחה, כן. אפשר משהו להעיר? בבקשה, אביגדור. מה שחסר לי פה בכל המפגש הזה, קודם כל ישר כוח על כל הסיפור הזה, זה משהו מאוד מעניין ויפה, שאלה אם יהיה לזה המשך או איפה ומתי, צריך להגיע לחלומות היותר גבוהים, למנהיגים, לנציגי הפוליטיים, ובאמת מה שחסר לו, שבטא היו צריכים להביא לכאן אולי גם איזה נציג, אולי פוליטי מהזר מהשני, ודבר אחר, החרדיות שהתבטאת בו בדיונים האלה, הם יותר בא מהצד החרדי לתאים, מה שנקרא היום, שלדעתי הם קצת יותר משתלבים במדינה, וקצת יותר, אפשר להגיד, במרכאות מודרניים, אבל הנצא של החרדות החסידית, ששם יותר הגרעין הקשה של כל מה שדיברו כאן, לא ראיתי בדיון הזה, והשאלה מה הם אומרים על הנושא הזה. זה היה קצת חסר עליה לשמוע את חוות דעתם ואיך הם מגיבים לכל הדיון הזה או מישהו מטעמם, זה יכול להיות, כי כל הדוברים היו סך הכל חבר'ה שאנחנו מכירים ומשלנו ומהזרם הרגיל, לא מהגרעין הקשה שרואים בעיתונות ובתקשורת. תודה, שבוע טוב. תודה. כן, עוד חברים, הערות, דרור יאיר. שלום, שבוע טוב, אתם שומעים אותי? כן. שבוע טוב לכולם, פרופסור אלבשן היקר. יש לי איזו שאלה והערה ככה. קודם כל, אנחנו כל הזמן דיברנו פה על המרחק הזה בין שני החברות האלה, החרדים, החילונים. אני רציתי ככה לנסות לחשוב על מה שדיבר דוקטור זיכרמן, על חמישה מודלים. יש גם את המודל השישי, אם אנחנו מסתכלים למשל שאצל, למשל ביהדות המזרח, החרדים של יהדות המזרח, כמו שס וכאלה, כן נוטים לקרב את החברה החילונית. בזמנו היה הרב אלבס וכאלה שכן דאגו וניסו להחזיר, ואנחנו החילוניים היינו בעיניהם כמו תינוקות שנשבו, מה שנקרא. בצד החרדי, האירופאי, הליטאי, החסידי, אתה פחות רואה את זה. השאלה שאני רוצה לשאול, האם יכול להיות כגודל הקיצוניות בדעת, ככה הריחוק יותר? זה משהו שמאוד מעניין, כאילו להסתכל ככל שאתה יותר דתי, אתה פחות רוצה להכיר את החילוני. אולי זה מתוך איזשהו פחד לקבל את המנהגים של החילוני, אולי זה להיטמע או משהו, אבל אם נסתכל למשל לדוגמת ש"ס, אז אנחנו כן רואים שהם מנסים לקדם בכל מיני חוגי בית, וכל מיני, כן מנסים להשתלב בצבא ובלימודים. אז רציתי לשאול אתכם המלומדים, איך כן אפשר לקחת מהם את השיטה הזאת, לצד היותר קיצוני. טוב, אנחנו נשאל, נילי ונציה, ואחר כך רותם לארי. סליחה אם אני מבטא את זה לא נכון, נילי, בבקשה. ואז אנחנו, אני מציע שפשוט אחר כך, אחרי נילי, אנחנו ניתן לכל אחד מחברי הפאנל שלנו, להשיב בקצרה, או להתייחס בקצרה, וככה גם נוכל לסכם את העניין. איך אפשר להירשם? פשוט בצ'אט. אבל אמנון קספי, אני רושם אותך עכשיו בלי שאתה צריך. חסכתי לך, אני ארשום לעצמי. אבל נעשה נילי רותם לארי ואמנון קספי. אוקיי, בבקשה, רק נילי. כן, תודה.
וערב טוב, רק כמה מילים. אני חושבת הרי שכל הטריגר לשיח הזה היה הקורונה, ה-COVID-19, שבעצם מעמיק את השסעים, ואני חושבת שכרגע לעשות איזשהו דיון על פתרונות בחברה הישראלית לא מתבונן על איך שאני רואה את זה כרגע, על הכשל בתפיסה הרב-תרבותית שאנחנו לא מצליחים להתנהל איתה, משום שהיכולת של החברה הישראלית לפנות לצורך של כל חברה שיש לה את הקודים שלה ואת התרבות שלה, במיוחד לחברה החרדית וגם לחברה הערבית, בהתנהלות היומיומית, היא הדבר שכרגע מצביע על כשל שאנחנו לא מצליחים להתמודד איתו. השיח הארוך, איך אנחנו מפגישים ואיך אנחנו יוצרים כללי משחק, הוא ארוך מדי. איפה אנחנו פה שמתהדרים ומתהדרות כל כך בפלורליזם וברב תרבותיות, מסתכלים כל קבוצה אחת על האחרת בהתנסות, באלה פרימיטיביים ואלה לא, ואלה מתקדמים ואלה לא, במקום לשאול איך פונים לכל קבוצה בשפה התרבותית שלה. אני חושבת שאולי זו צריכה להיות אחת הנקודות שכדאי להתמקד בה. תודה, נילי. רותם לארי? היי, אין לי שום שאלה ספציפית לשאול. פשוט רציתי להגיד שאני תלמידת תיכון וכמות המידע והדברים המדהים החדשים שלמדתי פה היא עצומה, אז רציתי ממש להגיד תודה ככה, כי זאת הייתה חוויית למידה אדירה מבחינתי, אז תודה. תודה רבה רבה לך. הנה, כולנו מחייכים ומול. עשית לנו טוב כבר, תראה למה זה כדאי? נומי סגיב, רגע, סליחה, אמנון כספי ונומי סגיב, וזהו באמת. אני מדבר מלב שבור. עד 1948, הדת היהודית שמרה על העם היהודי. מ-1948, הדת היהודית עושה את כל מה שביכולתה, והיא מצליחה בזמן האחרון יותר מדי, להביא עלינו את גורלו של הבית הראשון ואת גורלו של הבית השני. אני מאוד מנסה, אני חילוני, אתאיסט, אני לא יודע איך לקרוא לעצמי, אבל אני מאוד מנסה להבין, והיהדות בשבילי היא נכס תרבותי שכל העולם אימץ אותו. מעניין, גם מבחינה תרבותית וגם מבחינה דתית, כי בסופו של עניין הנצרות והאסלאם הם התנך שלנו. בשבילי התנ״ך זאת היסטוריה, זה מסמך תרבותי ממדרגה ראשונה, זה מסמך משפטי מעניין מבחינה משפטי, כל מה שקרוי ארון הספרים זה משהו נהדר, ואני מאוד מצטער שאני לא מכיר אותו מספיק. אבל כמו שאמר, כמו שאמרה יולי תמיר, הקורונה הראתה בצורה המשמעותית ביותר שאנחנו תקועים. וזאת מדוע? כשאני אומר תקועים, זה אני אומר אני בוכה שהמדינה הולכת פייפן. מכיוון שבנקודות הקריטיות היה ברור לגמרי, ונכתב על ידי עיתונאים חרדים, בערך כך, חילונים יקרים, אם אתם עוד לא הפנמתם את זה, שסמכות המדינה היא שתי דרגות מתחת לסמכות האדמו"ר, אז תפסיקו לקרוא את המאמר שלי. כלומר, שאתה בא ושואל את אותה השאלה שהמשפטנים טוענים, מהו מקור הסמכות? מקור הסמכות של החרדים, ולטעמי בצורה הולכת וגוברת, גם של החרדלים וגם של הציונות הדתית המשיחית, מקור הסמכות הוא למעלה. אני מאמין, ואני מאמין שכל מי שמגדיר את עצמו חילוני, בלי קשר חילוני, אתאיסט או מה שלא יהיה, מאמין שמקור הסמכות הוא אצל כל אחד ואחד מה-140 איש שיושבים כאן. ההבדל הזה הוא ההבדל המהותי, מקור הסמכות. הסיכוי של לשנות את מקור הסמכות עם החרדים, או של החרדים, ושל היהדות הדתית, אני שם את זה על השולחן, כי זאת השאלה האמיתית. תודה. תודה, אמנון. תודה, אמנון. אחרונה, נומי סגיב, ואז אני מחזיר את זה אליך, חיים.
שלום, נעים מאוד. שומעים אותי? אוקיי. ראשית כל, היה מרתק, ותודה רבה לכל הדוברים שבאמת היו מגוונים. אחד הדברים שבאמת רציתי לשאול, אני כאדם שגדל רוב שנותיו כאדם דתי, חרדלי, והיום מתלבטת בעקבות השיח כאן אם זה חילוני או לא דתי, אבל אני חושבת ששותפות היא באמת דבר שאני מתלבטת בו הרבה מאוד שנים, משום שאני רואה באמת חלקי חברה שונים שחיים בעולמות שונים עם רעיונות שונים. אבל שותפות יכולה לקרות רק כאשר שני הצדדים מרגישים אחריות על מה שקורה כאן. והשאלה שלי, ואני תוהה, האם שני הצדדים מרגישים אחריות על מה שקורה כאן, או שהם רוצים שמה שיקרה כאן זה מה שהם מאמינים בו. ואני אומרת את זה גם על הצד החילוני וגם על הצד הדתי. משום כשאתה מרגיש אחריות על מה שקורה כאן, אתה מוכן לבחון את כללי המשחק. וכשאתה מוכן לבחון את כללי המשחק, אתה גם יכול להתפשר או ללכת לקראת, כי האחריות על מה שקורה במדינה הזאת, היא גם עליך, היא לא רק על איזה גוף שלישי יחיד או רבים, כנסת, ממשלה וכו'. וכאן אני רוצה באמת לשאול את אותם נציגים של העולם החרדי, האם העולם החרדי מרגיש אחריות על מה שקורה במדינה הזאת, או רק אחריות על כך שהיהדות תמשיך להתקיים כפי שהוא מאמין שהיא צריכה להתקיים? שאלה טובה. חיים, תודה נעמי. אנחנו מיד נפנה את זה גם לנציגים. כן. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אז בדיוק ככה, אז בואו נעשה ככה. אנחנו נבקש מפרופסור מאוטנר, מהרב לאו, מהרבנית מזרחי ומאליהו לוי, להתייחס ממש בדקה אחת או שתיים, וככה לסכם, בטח יש לכם בטן מלאה עם כל מה שנאמר כאן, ולאחר מכן יובל ואני נסכם את הדיון הזה, ולא עליך המלאכה לגמור, מה שהצלחנו, הצלחנו, אביגדור. מני, בבקשה. טוב, תודה. שלוש הערות מהירות, נאמרו פה הרבה מאוד דברים חשובים, ויכולנו לדון בדברים עד קריאת שמה של שחרית. הרב לאו, מה שהפריע לי בעמדה שלך, זה שהיא עמדה אסנציאליסטית. היא תופסת את היהדות כאילו יש יהדות אחת, כפי שאנחנו חיים בה ומכירים אותה בגרסה החרדית הנוכחית שלה. אבל גרשום שולם, שהבין משהו ביהדות, כתב לא פעם אחת, שמשהו למד מלימודי היהדות שלו זה שאין יהדות אחת לאורך ההיסטוריה. היהדות משתנית כל הזמן, ואין יהדות עכשיו אחת ברגע הזה בעולם. הגרסה החרדית שאתה מניח אותה, כפי שאתה מכיר אותה כאן בישראל, לא מתקיימת בניו יורק, ולא מתקיימת באנטוורפן, ולא מתקיימת בבריסל. זאת אומרת, גם ברגע הזה אין מונוליטיות, אין אחידות של התרבות החרדית, ויש גוונים שונים של השתלבויות וכו'. אז אני מציע פשוט לאמץ עמדה יותר צנועה, יותר ספקנית, ובעיקר יותר היסטורית, שמבינה שאין אסנציאליזם לאורך כל היהדות, ואין אסנציאליזם של היהדות החרדית, אפילו ברגע הזה במופעים שונים שלה, במקומות שונים בעולם. למה שאמרה הרבנית ימימה, אני חותם בשמחה ובהתלהבות על הדברים שלך, החשיבות העצומה של מפגשי פנים אל פנים, את ולוינס. אני תמיד מאמין בדברים האלה, ובגלל זה אני תמיד חושב שהרבה יותר חשוב מה קורה בחברה האזרחית מאשר בפוליטיקה. כולנו נוטים כל הזמן לדבר על הפוליטיקה. הדבר הכי מכריע באמת זה מה קורה בחברה האזרחית. והניסיון מראה שוב ושוב, שברגע שאנשים נפגשים בחברה האזרחית, הם מגלים שהאחר הוא אולי שונה ממך בהרבה דברים, אבל באופן יסודי הוא עומד בדיוק מול אותן בעיות אנושיות קשות ויסודיות שאתה ניצב בפניהם, והוא פותר אותן באופן אחר, והוא פותר אותן אפילו באופן מעניין, והוא פותר אותן אפילו באופן שיכול להשכיל אותך ולגרום לך ללמוד ולהתעשר. אז אני איתך לגמרי בחשיבות העצומה של מפגשי פנים אל פנים, שכמו שאמרתי, הזירה שלהם היא בחברה האזרחית, ומצאתי מאוד חשוב ומרענן את מה שאמר, כן, ללמוד טקסטים בוודאי, אבל ששני הצדדים. אז אני אביא את תומאס מן ואת ג'ון סטיוארט מיל, והחרדים והדתיים יביאו טקסטים אחרים וכו'. והערה האחרונה לאליהו לוי, אמרת שהחילוניות תתחרד בעקבות השינויים האלה, היא לא תתחרד, החילוניות הישראלית אמנם מצד אחד ניצבת על תרבות צעירה, התרבות העברית, שהיא תרבות צעירה וחדשה, ומהבחינה הזאת יש בה חולשה אינהרנטית לא פשוטה,
אבל מצד שני, החילוניות הישראלית עומדת עם עורף מערבי עשיר של 2500 שנה לפחות, שמזין אותה ונותן לה כוחות אינטלקטואליים עצומים. ולכן, יכול להיות שיהיו שינויים, אתה צודק, יהיו שינויים בחילוניות בעקבות תהליכי ההשתלבות שאני קראתי להם, החילוניות לא תתחרד, אני לא מודאג מזה, מה שכן יהיה בדברים האלה, זה השערה תרבותית של שני הצדדים, יהיה תהליכים של שאלה תרבותית, והסוף יהיה שכל אחת משתי התרבויות הנפגשות תצא נזכרת ומואשרת. תודה. תודה, מני. הרב לאו. הרב לאו, כן. אז שוב אני ככה מנצל את ההזדמנות גם להודות על המפגש, שמרתק, מעניין, וכמובן שזה רק פתיח מה שנאמר פה, והדברים יכולים להיאמר הרבה יותר. אז אני גם ככה בסיכום קצר, רק אומר, בהתייחס לדברים שנאמרו פה, כבדי, הלמידה המשותפת יחכית. מדובר כאן על כך שהיהדות היא זו ששמרה בעצם על העם היהודי עד 48, מ-48, אני חושב מאמין שגם היום, בהחלט, וכל אחד עכשיו ישאל את עצמו באמת, איך היהדות שמרה על העם היהודי, חומר הגלם שהקים פה את החברה הזו שנמצאת כאן היום, איך אותה יהדות שמרה, מה יש ביהדות הזו ששומר, ואת הראייה אפשר להביא מקהילות ישראל בכל ההיסטוריה, איפה זה נשמר וכיצד, ולהעתיק את זה, להביא את זה גם לכאן. נקודה שמאוד מאוד חשוב להזכיר, אין התכנות שאדם ש... יטיף לאחרים וידבר איתם עליהם, מה הם צריכים לעשות וכולי, יוכל להיות אדם שלא חי ולא מרגיש את החשיבות של הדברים הללו. כשאדם אומר בכל תפילת ערבית מדי ערב על דברי התורה כי הם חיינו ואורך ימינו והוא מתכוון לזה, אז לא כל כך אפשרי לבוא ולהגיד לו מישהו מזווית אחרת, כמו שאני לא יכול להגיד לאדם שהוא איננו דתי, איך לנהוג באורחות חייו כך או אחרת, כשאני לא מבין את רמת החשיבות. לא רק שאני לא מבין מה חשוב, אני גם לא מרגיש את רמת החשיבות של הדברים. ולכן אני בדבריי, ואני חוזר על החלוקה הזו, חרדיות וחילוניות לא בהכרח תשתלבנה. חרדים חילונים הם בני אדם שחיים פה, אנשים עם תחושות, עם רגשות, עם מכנה משותף רב, עם גם עם צרכים משותפים, ובהחלט, בהחלט, החיבור הזה קורה, הוא חייב לקרות, והחיים הם גורם החזק והדומיננטי יותר מכל. ואני מבקש גם נקודה אחת, מדברים הרבה פעמים, ככה מזכירים, שדברים חרדיות, חילוניות, חרדים חילונים, רצים מיד לסוגיות שקשורות לפוליטיקאים החרדים וכדומה. חשוב להבין, בתפיסה הדתית החרדית, הפוליטיקה היא לא, בתפיסה בדרך כלל פוליטיקאים, זה שם נרדף גם למנהיגים, מנהיגי ציבור, מובילי דעת קהל, וכאן יש גם פער, כי הנושא של התנהלות של פוליטיקאים ופוליטיקה חרדית, שיש לי הרבה הרבה כבוד לאנשים על דברים טובים שהם עושים, ופחות כבוד לדברים פחות טובים שעושים, אבל הם לא מייצגים את ההנהגה, הם לא מדברים על אורח החיים. זה הגישה לנושא של הפוליטיקה החרדית, היא הרבה יותר בעניין של ההתנהלות בחיי היום-יום, פחות לדברים היותר משמעותיים. זו נקודה מאוד מאוד חשובה שככה כדאי להבין. וכן, סוגיית הקורונה, אנחנו לא יודעים מה תהיינה הקורונות הבאות. אכן הקורונה הביאה שאלה של כמו שזה הרבה פעמים, ההרגל שלנו היה להתאחד מול אויב משותף, והקורונה תפחה על פנינו שעם אויב המשותף לא הצלחנו להתאחד, ואני לא נכנס פה לשאלה של האשמות, בהחלט יש פה מקום בסוגיית הקורונה לחשבון נפש מכל הכיוונים, בזווית החרדית, מי שהזכיר פה חסידית וכדומה, באמת זה שאלה. אבל מאוד מאוד חשוב, אני חוזר ומדגיש את העניין הזה, כשדובר על לימוד של ערך משותף, יש אצלנו איזשהו ביטוי ככה, המושג בור ועם הארץ. אז פעם אמר אחד החכמים, מה ההבדל בין בור לעם הארץ? בור זה אחד שלא יודע, עם הארץ גם תורך להראות את זה. עכשיו, למה אני מזכיר את זה? מכיוון שהרבה פעמים, שאתה יכול לשמוע אפילו בתקשורת שיח, בנושאים שקשורים לדת וליהדות, אתה שומע אנשים אומרים בכזה ביטחון, בכזאת דעתנות, דברים ש... כל צורב צעיר ומי שקצת למד את הנושא מבין שהדברים לא מיני ולא מקצתי לא קרבים זה על זה. כשם שאני לא מוכן שאדם שלא מבין בענייני ביטחון יתבטא בענייני ביטחון, ואני לא אקבל את זה שאדם שאין לו שיג ושיח בנושא של כלכלה יעסוק בכלכלה, גם כשאנחנו באים לעסוק בנושא כל כך דרמטי, כל כך משמעותי, דבר שכל כך הרבה אנשים נורמטיביים הקדישו לכך את חייהם ומסרו את נפשם במשך דורות, ואנשים חיים לאור התפיסה הזו, אז אנחנו צריכים ככה קצת יותר ללמוד ולהכיר לפני שאנחנו מסיקים מסקנות מביאים דעות. ובשורה התחתונה, כמו שאמרה הרבנית אמא, ציטטה את הפסוק, כולנו בני איש אחד אנחנו. ואני חוזר על מה שאמרתי בסיום דבריי קודם. אנחנו לא צריכים שצרות ובעיות, הם יהיו אלה הגורם שמאחד בינינו. יש בינינו הרבה הרבה מכנה משותף,
גם עבר משותף וגם הווה עשיר וגם עתיד, שאני בכל זאת אופטימי, העתיד מזהיר, גם אם הוויכוחים והמחלוקות תישארנה, זה חלק משיח בריא של חברה, שיש עליות וירידות ויש שיח כזה, זה מראה שבעצם זה סימן זו עוד חיים, אנחנו כאן כדי להישאר לחיות ביחד, ואנחנו לא צריכים לראות את זה כברירת מחדל, וכנו, שוין, אין ברירה, זה מה יש, אנשים הם אנשים, הם אנשים, אנשים ונשים הם בני אדם, ובסופו של דבר, המכנה המשותף בינינו, הוא גדול, הוא, אני לא יודע אם הוא יותר מפריד פחות, אבל ודאי יש בו מספיק, כדי ליצור את החיים המשותפים, גם אם הוויכוחים הללו יימשכו, ומילה אחת קטנה, סך הכל, המדינה שלנו נראית, בסופו של דבר יש בה הרבה הרבה דברים טובים גם כן, תודה. תודה רבה, הרב. השעה היא בדיוק 10, ולכן הרבנית מזרחי ואליהו ממש בקצרה, כדי שלא לא, נעבור את הזמן שהבטחנו. התוכן של דבריו של אמנון כספי כמובן צרם לי, אבל נימת הקול המרוסקת שלו, היו דמעות בגרונו, זה נגע לי כל כך, ואיך כתבה המשוררת, גן נעול לא שביל אליו, לא דרך, הלך לי או עקה בסלע, וביהדות כשמקים בסלע המחלוקת, זה לא זוב דם, יוצאים מים רבים, ואני שמחה על ההזדמנות הזו, נגענו בסלע המחלוקת, אני מקווה שיצאו מזה מים שישקו את כל הלבבות שבאמת התאכפתו כל כך והגיעו למפגש הזה, תודה. תודה רבה רבנית מזרחי. אליהו, הערה קצרה שלך? אין לי הרבה מה להוסיף, רק לגבי הנקודה של האחריות שנעמי הזכירה, אז אני מסכים לגמרי. אני חושב שעד היום, באמת מה שנדרש מהחרדים, עד היום הם גילו אחריות רק על הנושאים הדתיים של עם ישראל, ומה שהקורונה חשפה זה שזה קטסטרופה, שהם לא מגלים אחריות גם על הקיום המדיני. הם צריכים לגלות אחריות גם על הקיום המדיני ולא רק על הקיום הדתי, ואני מקווה שזה הדבר הטוב שיצא מהקורונה, שהמסקנה הזאת תחלחל. תודה רבה אליהו. יובל, לפני שאני נותן לך לסיים ולחתום את הסדרה הזו, אז אני רוצה ממש בדקה אחת לומר, שכמו שהזכרתם בעצמכם, האמת ששני יהודים גדולים הלכו מאיתנו בימים האחרונים, ואפילו עדיין עוד לא נתמנו. אז אני רוצה לסיים בשני קטעים, קטע אחד של נתן זך וקטע אחד של הרב זקס. הקטע של נתן זך, אני מראה לכם אותו כאן, זה מתוך שיר שנקרא מקום, והוא אומר כך, זהו המקום שאליו אנחנו שייכים, זה המקום שהיינו בו מאז נולדנו ואולי לפני כן, ואשר בו נהיה כל עוד נהיה. הוא לא שייך לנו, ברצותו הוא כאן, ברצותו הוא נוטש אותנו. והוא ממשיך וממשיך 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 ואומר, אבל טובה הידיעה הרעה וברוכה השכחה הטובה. ואם זה המקום שאנחנו נמצאים בו, וזה המקום שאנחנו הולכים להישאר בו, אז אולי הדרך שאנחנו יכולים טיפה לנהל את המחלוקת שלנו, היא עם טיפה צניעות שכתב עליה הרב זקס, בפרשת השבוע של שבוע שעבר, יש לו ספר, אני לא יודע אם אתם מכירים, זה נקרא שיג ושיח על פרשת השבוע, אני משתדל לקרוא את זה, והוא כותב כך, משפט קטן, ביהדות החיים המוסריים עניינם למידה וצמיחה, וידיעה שגם הגדולים טועים, וגם לרשעים יש צדדים של חיוב. היא קוראת לנו להיות ענבים ביחס לעצמנו ונזיגים כלפי אחרים. מזיגה ייחודית זו של אידיאליזם וריאליזם היא המסוריות במלוא תובנותה ובמלוא בשלותה. זהו כתב על פרשת לך לך, על אברהם אבינו. אז זהו, אני מקווה שאם יהיה לנו הבנה שזה המקום, וצניעות קצת לגבי, כמו שהרב ישראל סלנטר אומר, נדאג לגשמיות של, של, של השני ולרוחניות של עצמנו, אנחנו גם נצליח לנהל את זה טיפה יותר טוב. תודה חיים. שואלים איפה יולי תמיר, יולי פשוט נאלצה לרדת, לכן היא לא מסכמת. אני מבקש להודות גם לכל הדוברים, והנה אתם רואים את החשיבות של מפגשים כאלה, כי אני חולק על הרבה דברים שהרב לאו אמר, אבל כשאני רואה את מיטת הקומותיים מאחוריו, ואת הציור וכולי, אז כבר אני מרגיש קרוב אליו, כי אני יודע שהוא כמוני נאבק ב... להעלות את הילדים למיטת הקומותיים לפני שהם נופלים, וזה כבר אומר שאנחנו בני, לפחות בני גזע אחד. אני רוצה להודות לכם, אנחנו נשמח, תראו, התחלנו פה, זה ברור שזו רק התחלה, יש הרבה דברים, הרבה אנשים גם כותבים, גם אני, קשה לי עם, ה,
דתי, דרור יאיר, אחד המגיבים אמר ככה על אנשים שהם פחות דתיים ואנשים שהם פחות זה, אני, כל המדרגים האלה תמיד מלחיצים אותי, תמיד אני נחשב הפחות חילוני כי אני אומר חצי זה, וזה נחשב פחות דתי, אני גם לא אוהב את הביטוי מתחזק או נחלש, אנחנו כולם משרה אחת, וזה נדמה לי שמה שעלה פה, ועלה גם מהתגובות שלכם, אני רק אומר, אנחנו הקצבנו לעצמנו שלושה ערבים, אבל היה ומי מכן רוצה להמשיך כמו שאני רואה, או יש לו הצעות נוספות למיזמים כאלה, שיחברו, ישמעו, והזום מקל אלינו, אני חייב לומר, את המפגש, אנחנו נשמח להרים אותם. יש לכם את חיים כרגע העלה את המייל שלו, חיים.זיכרמן@strudelono.ac.il, אני אלבשן, באותו זה, אלבשן@strudelono.ac.il, כל רעיון, כל יוזמה, כל דבר, אנחנו מאוד מאוד נשמח, בלי קשר בכלל לכלום, לימוד משותף, רעיון משותף, הרבנית מזרחי, שאני מאוד אוהב כבר הרבה זמן, אנחנו נשמח להרים את זה, בלי, ממש בשמחה, בלי, עשינו יום חמישי היה לנו ערב על מאיר אריאל, ניתוח טקסטים של מאיר אריאל, שוב, אני יותר מהאסכולה של מני מאוטנר, נלך למקורות קצת יותר קודמים, אבל אפשר תמיד. אז אני מודה לכם, ויש לנו עוד חוב אחד, הבטחנו לאנשים את ההקלטות של המיילים, של המפגשי שיח הקודמים, לצערי לא הצלחנו בגלל בעיה אצלנו במערכת, אנחנו נשלח אותם במהלך השבוע הזה לכתובות שיש, אם אתם רוצים רק מספרים יחד עם קווי התקשורת, אנחנו הגענו כמעט בכל אחד מהמפגשים האלה למעל 210 אנשים, שזה יפה מאוד חברים, אנשים שבמוצאי שבת, עשו את הדבר הזה, וזה אומר, כמו שהתחלנו את הסדרה, דיברו אהבה ולא דיברו שנאה, ניסו לפחות ללמוד אהבה, כמו שמנדלה אמר, כנראה זה יותר טבעי. תודה רבה לכם, ושיהיה שבוע טוב, ובעיקר הרבה הרבה בריאות לכולנו. תודה. תודה רבה לכולם.